ברוך השם, פעם שעברה שהייתי כאן, דיברנו על, על הכולל, על הלימודים שיש כאן כל ערב. מרבע לשמונה, עד 9:30, כל לילה. יש פה קבוצה של בחורים צעירים ששמעו, הפנימו, לקחו את זה ברצינות, והם באים עד היום, באים ללמוד. תדעו לכם דבר אחד, רבותיי. כל מה שבן אדם יעשה בחיים מבחינת לחזור בתשובה, להתקרב להשם, שום דבר לעולם לא יצליח ללא לימוד תורה יומיומי. אף פעם, אי אפשר, פשוט אי אפשר. כמו שאי אפשר לחיות בלי לאכול כל יום, אפילו שמאוד רוצים לחיות, אבל אם אין אוכל כל יום מתים, אי אפשר להחיות את הנשמה ללא לימוד תורה יומיומי. ולא רק לימוד תורה, צריך גם להשתדל כל יום ללמוד מוסר. מי שמקשיב לדיסקים וקלטות וכו', אז זה מוסר. יש דרשנים שמדברים חזק, זה מוסר, זה מעורר את הלב, להתקרב להשם. מי שלומד את זה באופן קבוע, בדרכים, במכונית, יום-יום, זה בסדר, זה שיעורי מוסר. אבל חייבים ללמוד מהספרים. חייבים לבוא כל יום, בוקר וערב, אם אפשר שניהם עדיף, ללמוד בשיעור כל יום, הלכות, קצת מדרש, פרשת השבוע, גמרא, כל אחד לפי יכולתו. מי שלמשל חילוני שמתחיל להתחזק, שלבים הראשונים שלו בתשובה. הוא מתחיל כבר להניח תפילין, לאכול כשר, הוא מתחיל לשמוע דיסקים, הוא מתחיל לראות את האור. טוב לתת לו ללמוד קצת גמרא כל יום, גמרות מעניינות שמושכות את הלב, כגון שתיים אוחזין בטלית, כאלה גמרות שהן מאוד מעניינות, אפילו לחילונים, כדי למשוך אותן, לתת להן טעם, שיבינו מה זה לימוד הגמרא. אבל לא טוב להעמיס עליהם יותר מדי גמרא לפני שמלמדים אותם א' ב', מוסר, פרשת השבוע, הלכות יומיומיות, הלכות שבת, הלכות ברכות, תפילין, טלית, הלכות תפילה. זה כרגע יותר דחוף מלמד אותו גמרות, שור שנגח את הפרה. עם כל הכבוד לגמרא, שזה הלימוד הכי גבוה, כמו שהרמב״ם אומר, שאחרי שאדם גמר את כל התורה, הוא יודע אותה טוב, את כל הפרשות, הוא יודע את כל ההלכות, הוא יודע משנה, מעכשיו יעסוק בגמרא כל חייו. זה התכלית האולטימטית. מה עכשיו? זו התכלית האולטימטית. אבל עד שמגיעים לזה, קודם כל צריכים את הבסיס. אי אפשר ישר קופץ, רוצה להיות מנתח מוח. אז לכן אני אומר, כדאי לכם, יש פה הרבה בחורים, גם לאנשים זה טוב ללמוד כל יום תורה. אמנם אין להם ישיבות לבוא ולשבת וללמוד בחברותות, אבל זה חשוב מאוד שגם הם יקשיבו לדברי תורה, לדיסקים, יקראו ספרים, ילמדו, ישאלו שאלות, כי גם אישה צריכה לדעת הרבה תורה, צריכה לדעת הלכה, צריכה לדעת הרבה דברים. ביקשו ממני היום לדבר לפחות חלק מהדרשה בעניינים של שלום בית. כיוון שיש כאן הרבה בחורים רווקים, הם בטח חושבים מה לי ולזה עכשיו, שלום בית. אני צריך להתחזק, לחזור בתשובה, להתקרב להשם. אני עוד לא נשוי, אני ב-18, 19, 20, 21, יש לי עוד זמן עד שאני אתחתן. אבל אני אגיד לכם, חכם עיניו בראשו, איזה הוא החכם הרואה את הנולד, חז"ל אמרו. מי שעכשיו לא ילמד טוב טוב עניינים של בינו לבינה, שיגיע הזמן ויכירו לו את הבחורה האמיתית או את הבחור המתאים, אז כבר לא יהיה זמן ללמוד. עכשיו אתה צריך להכיר אישה ועוד מעט להתחתן. מה עכשיו, תתחיל ללמוד א' ב', איך מתנהגים בבית, איך מתנהגים בחיי משפחה, איך תדע? צריך להתכונן לזה מעכשיו. חוץ מזה, מי שלומד עכשיו עניינים של שלום בית, עוד שהוא רווק או רווקה,
זה מעיד שהוא או היא פותחים בקדוש ברוך הוא שיהיה להם זיווג. כי מה אתה לומד על משהו שאין לך? כמו שעכשיו אדם הולך, לומד איך להשקיע מיליונים בכל מיני אגרות חוב. אומרים לו, משה, מה אתה עכשיו מבזבז את הזמן שלך? זה אתה בסך הכל מלצר, מה? 20 שקל לשעה, מה עכשיו אתה הולך, מיליונים, אגרות חוב, זה, נשקיע? מה לך ולזה, בורסה? אז הוא אומר, מה, אני עוד מעט השם ייתן לי כסף, שייתן לי את הכסף, אני רוצה להיות מוכן, איך להשקיע. סימן שהוא בוטח בהשם, אולי באמת השם ייתן לו רק על זה שהוא בוטח בו. לא אולי, בטוח. ככל שהביטחון בהשם יותר גבוה, ככה ההצלחה יותר גבוהה. איפה זה כתוב? מי יודע? יפה מאוד, זה אחד המקורות. אשריך, כל הכבוד. יש עוד פסוק. אשלך יאהבך על השם והוא יכלכלך, חזקה ביותר, יפה. ויש עוד פסוק. יש המון פסוקים, אבל אני מדבר על העיקרים שכולנו מכירים. מה השלישי? השלישי הוא הכי חזק מכולם. יעבדוך האמין, תודה. השלישי הוא החזק מכולם, שגם מראה לך כמה זה אמת והמוצקה. ודוד המלך אומר להשם, אני בכוונה הרחקתי את זה, כי היה כזה עד. לא שומעים אותי בסוף? שומעים? שומעים? לא שומעים? או, בגלל שהרמקול פה, בגלל זה. טוב, הנה, עכשיו. ערב טוב לכולם. טוב. לא, בסדר, זה היה... אוקיי, אני קצת צעק. אז באמת, דוד המלך אומר, יהי חסדך השם עלינו, כאשר הכנו לך, משמע, אל תיתן לנו כלום, אלא אם כן שמחנו עליך. רק אז נגיע לנו לאכול. אם לא שמחנו עליך, לא מגיע לנו כלום. לפי גודל הביטחון שלנו בך, ככה אתה נותן לנו. זה דוד מבקש. מה הבעיה של דוד לבקש? תן לנו גם אם אנחנו על הפנים, לא מאמינים הכי גדולים. מה יש? יש גמרא מפורשת שבאו לאחד החכמים, הוא אמר לו, למדת תורה, למדת משנה, למדת גמרא, הוא רצה שהוא ייתן לו אוכל. אומר לו, לא למדתי. למדת את זה? לא. לא למדת את זה? לא. תכלכלני ככלב וכעורב, הוא אומר לו. כמו שאתה זורק עצמות לכלב, הכלב גם לא למד. משמע מהגמרא הזאת שהרב אמר לו, אם אתה לא לומד תורה, לא מגיע לך לאכול. לך, תשאר רעב. ככה הוא אומר לו, למדת? מה אתה בא לבקש עכשיו צדקה שניתן לך אוכל? ועוד הרב, אני רעב, לא אכלתי יומיים. תן לי לאכול. אוקיי, בוא נשמע, למדת גמרא היום? לא. למדת משנה? לא. למדת חומש? לא. הלכה? לא. זה שאיך אתה בא אליי לבקש אוכל? זה רב. ודוד מי מדבר? לא אל הרב, מדבר להשם. יהי חסדך השם עלינו כאשר הכנו לך. לפי גודל הייחול שאנחנו מייחלים להשם, ככה החסד יהיה. טוב, לפני שאני נכנס לעניינים חשובים מאוד של היכרויות, שלום בית, צניעות, לפני שאני מתחיל, יש כאן שאלות על הפתיחה, על מה שדיברנו? כן, בבקשה. לא, אין, התחרדת? כן, שמה, מה? שאלות, משהו? הכל סגור, ברור? ארוך אתה, אדוני, אני מלך העולם שהכל נהיה בטרום. טוב, התמלא העולם, אפשר להתחיל את הערב. יש היום בעיה חמורה מאוד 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 מאוד. יש כמה בעיות חמורות מאוד בעם ישראל. כמה בעיות חמורות מאוד. שהן מאיימות על הקיום של עם ישראל, עד כדי כך. אני יודע מה אתם חושבים. חמאס, חיזבאללה, איראן, אובמה, יש הרבה בעיות בעולם. אני לא מדבר על אלה בכלל. אני מדבר עכשיו על בעיות רוחניות ובעיות של מציאות היום בדורנו שממש מאיימות על עתידו של עם ישראל.
שבוא נאמר גם אם לא היו פלסטינאים ולא היה איראן ולא היה חיזבאללה ולא היה את כל האום האנטישמי ואת כל שונאי ישראל, הבעיות האלה עדיין עומדות לגמור עלינו טוטלית. עכשיו אני יודע שכתוב בנבואות שהשם הבטיח לאברהם, ליצחק וליעקב שאם אין ישראל אין עולם, לכן עם ישראל לעולם לא ייקלה מן העולם. אין. השם אמר, אני השם לא שניתי, כמו שאני לעולם לא משתנה, ככה לעולם הברית שלי איתכם והקיום שלכם לא משתנה. אין מציאות שאני אכחיד אתכם מן העולם. כתוב, אף על פי בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם, להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוקיכם, אלוהים. מה הפירוש? למרות זאת שפיזרתי אותם בכל העמים, את עם ישראל, למרות שהענשתי אותם, למרות ששלחתי עליהם את הגויים, לא חיליתי אותם לגמרי בגלל שהגבלתי את עצמי בזה שהבטחתי לאברהם, ליצחק וליעקב שלעולם אני לא מחסל את הילדים שלהם ואני לא מבטל את הברית שלי איתם. אבל אני לא מדבר עכשיו על קיומנו מבחינה פיזית. אנחנו יכולים להיות 50 מיליון איש בעולם ואנחנו מתים לחלוטין. לעומת זאת אנחנו יכולים להיות 2 מיליון בעולם ואנחנו חיים לחלוטין. הכמות זה לא תמיד מה שחשוב, האיכות. אני אתן לכם דוגמה על מה אני מדבר. אני אגיד לכם עכשיו על כמה מגפות שמערערות, הם כבר עשו נזק שיקח 100 שנה לתקן. זה אני כבר אומר לכם עם ניסיון מה שאני רואה. זה ייקח 100 שנה לתקן את הנזק שהם כבר עשו, הבעיות האלה. זה אם יהיה לנו מזל ונס גדול משמיים. ואם לא יהיה, לא יודע אם בעוד 20 שנה נוכל לתת אפילו דרשה יותר. בואו אני אגיד לכם מהם הבעיות. בעיה ראשונה היום, מאות אלפי רווקים ורווקות שלא מצליחים להתחתן. ויתרו על החתונה, זהו. חיים אצל ההורים, מיואשים מן החיים, כל יום בית, טלוויזיה, באים, קמים בבוקר, הולכים לעבודה, יש עבודה, אין עבודה, שורצים אצל ההורים עד יום המוות. התייאשו מהשילוחים, מהחיים, מכלום, לא רוצים להתחתן, למה? אין סיכוי לקנות דירה יותר, גמרנו, מי יכול עכשיו להביא 2 מיליון שקל, 3 מיליון שקל, אין סיכוי כבוד הרב, אני אעבוד 700 שנה, לא אין לי בית, אז מה אני צריך עכשיו, אישה, ילדים, לחתן אותם, להכיל אותם, לשים אותם בישיבות, לשלם להם עכשיו את כל הדברים, עזוב אותי, התייאשתי, משכורת של 5-6 אלף שקל עכשיו, אין לי בכלל סיכוי, עזוב אותי ככה, מיואש מהחיים, ויתר. אבל לא רק הכסף, אפילו לעשירים, אין שידוכים, קשה מאוד למצוא זיווגים, כאילו שרובצת כללה משמיים על הדור. זה לא רק בארץ, זה בכל הקהילות היהודיות בכל העולם. כללה על הדור, לא מצליחים להתחתן, לא מוצאים זיווגים, אנשים מיואשים, ולא רק אנשים עניים, טיפשים ומכוערים לא מוצאים זיווגים. גם אנשים יפים, עשירים, חכמים, ממשפחות טובות, ואפילו בנים ובנות של רבנים גדולים, שכל אדם נורמלי היה מת להתחתן עם הילדים שלהם, בני 27-8 לא נשואים, ובעולם החרדי זה מאוד מאוד מבוגר. בחורה בת 27, בת של רב, אחד מגדולי הדור, והיא לא מצליחה להתחתן, ואין לה שום מחלה, שום כלום, משהו פה קורה בדור. זה לא היה כזה דבר. כמעט יש כאן מאות אלפי אנשים, זה לא צחוק, שלא מתחתנים, בני 40, 45, 50, 55, מעולם לא התחתנו. בעיה שנייה, אלה שהתחתנו, כמות הגירושים כל חודש עולה בעולם כבר 20 שנה. כל חודש יש יותר גירושים בעולם מהחודש הקודם. עד כדי כך שהגיע למקומות מסוימים שיש יותר מ-70% גירושים שם. על כל 100 זוגות 70 מתגרשים. איך ייתכן כזה דבר? מה? כולם כמעט מתגרשים? מה הולך פה? כשאני הייתי ילד, אם היית נכנס לבית הספר ושואל את הילדים, כיתה של 40 תלמידים,
מכאן הוא בן למשפחה של הורים גרושים, ספק גדול מאוד אם היה ילד אחד מרים את היד. אולי אחד, אבל לא יותר מזה. תנסה היום להיכנס לבית ספר יסודי, כיתה של 40 תלמידים, מכאן בן של הורים גרושים, כמעט כולם. תראו את הידיים, כולם עולות. הבדל של 30 שנה. כמעט כלום, כמעט כולם. אבל יש לי בשבילכם חדשות עוד יותר מדכאות. הרב שלי באמריקה, הוא היום בן 75 בערך. הוא סיפר לי שהוא היה ילד פה בארץ, אבא שלו היה צדיק גדול. הוא הלך עם אבא שלו ברחוב, והוא שאל את אבא שלו, אבא, מה זה גירושים? אבא שלו כל כך התחלחל מהשאלה. אבא אשכנזי, תלמיד חכם, בעל מידות, לא עכשיו איזה ארכי פרחי מהרחוב. כל כך נזעק מהשאלה של בנו הקטן, שאיבד שליטה והכניס לו סתירה. מה זה? מי לימד אותך את המילה הזאת? איפה שמעת את זה? השתגע. אומר לי, אבא שלי כמעט התעלף מצער ששאלתי אותו מה זה גירושין. שלא תעיז להגיד את המילה הזאת יותר בחיים. כאילו שהוא אמר את הכללה הכי גסה שיש. באמת קטן. הוא בא לאמא שלו הביתה בהלם, אמא, מה כל כך גרוע במילה הזאת? אמרתי לו לאבא, הוא כמעט הרג אותי. מה אמרת? אמרתי את המילה גירושין. מי לימד אותך את המילה הזאת? איך אתה לומד כאלה מילים? אל תגיד את זה. אבל מה זה? לא צריך לדעת. צריך לדבר על זה. היום ילד שאומרים לו גירושין, מישהו מתפעל בכלל? מה אתה מבלבל, כבוד הרב? כולם פה גירושין, מה? מי מתרגש מזה בכלל? לצערנו הרב. אתם יודעים, גירושין זה לא רק שעכשיו חזרת לשוק הרווקות. הלוואי שזה היה לוחצים כפתור, כאילו לא קרה כלום. יש לזה השלכות נוראיות על חיי האנשים. עכשיו הייתי בבית הסוהר לפני שבוע לדבר שם לאסירים. יש שם אנשים שרצחו את האנשים שלהם. זה הגיעו למצב כזה שהם כבר לא יכלו להחזיק מעמד יותר עם העינויים שהם עברו. יש שם אנשים שהאישה העלילה עליהם, שהם אנסו אותה, כל מיני דברים כאלה, והכניסו אותם 7 שנים לבית הסוהר. ולא נותנים להם לראות את הילדים שלהם, והם לא יכולים לצאת על התנהגות טובה עד שלא ישלמו לה עשרות או מאות אלפי שקלים דמי פיצויים, ככה פסק בית המשפט החילוני. ואני שאלתי את אחד האסירים, אני לא מבין דבר אחד, איך האסיר יכול לשלם לאשתו 100,000 שקל בזמן שהוא בתוך כלוב? מאיפה בדיוק הוא יעבוד וירוויח את הכסף? אז מה זה כל הדבר הזה? אז מכניסים אותו לתוך כלוב, אומרים לך תשלם 100,000 שקל פיצויים. מאיפה הוא יביא? אמר לי, בוקר טוב, הגעת למדינה הכי מטומטמת בעולם. אתה מנסה להבין פה היגיון פה? אם אני אספר לך מה עברתי פה בבתי המשפט, אתה לא תאמין מה הולך פה. ואני למדתי טוב טוב שפת גוף, אני יודע אם בן אדם משקר אותי שהוא מדבר או לא. ותוך כדי שהוא דיבר, ראיתי מהשפת גוף שלו שהוא באמת חף מפשע. 7 שנים יישב בכלוב, גמרו לו את החיים, הרסו לו את החיים. זה היה מציאות פה היום. יש כאלה אלפים. אומר לי, אני היחיד, אתה חושב? יש פה אלפים, אומר. בקיצור, זה מלחמות בבתי משפט, זה המרדה של הילדים אחד נגד השני, זה אלימות, זה מה לא, מה לא. בן אדם מקלל את הרגע על היום שהוא התחתן. ראיתי מעליף למות רבה כל החיים ולא לעבור את מה שעברתי. אז זה נורא מהיום, זה בכל העולם ככה. זה גם כמובן אצל אנשים. פעמים הן נופלות בגבר שממרר להם את החיים עד שהם כבר איבדו את הטעם לחיות בכלל. כמובן, זה עובד לשני הצדדים. מנובלים יש בשני הצדדים. בכל מקום בעולם. גם אצל החילונים, גם אצל הדתיים, גם אצל החרדים, גם אצל הזכרים, גם אצל הנקבות. אני אומר לכם, הייתי בכל המקומות, כל סוגי האנשים הכרתי. מי שחושב שבן אדם שבגלל זה שיהיה לו זקן או כיפה או ציצית הוא יותר טוב מזה שאין לו, זה לא בטוח. אולי מבחינה סטטיסטית אפשר להוכיח שזה פחות גרוע בעולם החרדי. כן, זה אפשר להגיד. אבל לא בהרבה. לא הבדל גדול מאוד. זה היה צריך להיות 100-0. זה לא 100-0. אני אומר לכם. זה לא נכון. נבלים ומנובלים יש בכל מקום.
לכן שלא, לעולם, לעולם אל תתפתה לחשוב שאדם שיש לו חזות חרדית באופן טבעי הוא ישר וצדיק. שכח מזה. יש הרבה רובוטים שומרי שבת, אבל המידות שלהם הן סופר סופר נוראיות. נוראיות, שלא לדבר על ים של חולי נפש, וזה מביא אותי לבעיה השלישית. יש בעיה, בעיה מספר 3, יש מאות אלפי חולי נפש בעם שלנו. מאות אלפי חולי נפש. עכשיו תשמעו טוב, באופן כללי כמעט ואין בן אדם בעולם שהוא לא חולה נפש. למשל אדם שהוא גאוותן, הוא חולה נפש. אדם שהוא כעסן, חולה נפש. כל דבר שהוא בעיה חמורה במידות זה מחלת נפש, שיגעון גדלות, שיגעון גדלות, יש אנשים שאם לא נותנים להם איזה תשומת לב מסוימת, הם מוכנים לרצוח בשביל זה. אם לא נתנו להם כבוד או שאמרו עליהם איזה מילה, 20 שנה הם יצאו למלחמה עקובה מדם בגלל שאיזה מישהו רמז עליהם משהו לא קשורה בעיניהם, פגע בהם, פגע בכבודם. 20 שנה הם יהפכו עולמות, אלפי קורבנות ייפלו. למה? פגעו להם באגו. יש מלא אנשים כאלה בעולם. מלא. יש הרבה סוגי מחלות נפש. אחד המחלות נפש זה שאדם אין לו אמונה בכלום. אין לו, כל הזמן חי בפחדים. יש פאניק אטק, התקפות פאניקה, התקפי חרדה, יש סקיזופרניה, ים של אנשים יש להם סקיזופרניה. 2% מהציבור יש להם מניה דיפרסיה, מניק דיפרשן, שאדם מאבד שליטה, אם הוא לא לוקח תרופות, הוא ממש נהפך לסכנה לציבור ולעצמו. אז יש כאן מאות אלפים של אנשים, חלק היו מאושפזים בבתי חולים לחולי נפש, חלק רק היו מטופלים על ידי פסיכיאטרים, חלק על ידי פסיכולוגים, וחלק לא טופלו מעולם. ואנשים מתחתנים, ופתאום מתברר להם שהם התחתנו עם חולי נפש, ואז צ'יק צ'ק החבילה מתפרקת. ולא יאומן כי יסופר. הנה, עכשיו שמעתי על מקרה של איזה אחד, שהוא יצא לשידוך, חרדי וחרדית. יצאו לשידוך, הכל היה נראה מצוין. לא תמיד רואים בשידוכים את האמת. בסוף, אחד מהצדדים התוודה לצד השני, שהם היו בבית חולים לחולי נפש. מגיל מסוים עד גיל מסוים. מיד הוא רץ לרב שלו, אומר לו, מה לעשות עכשיו? מותר לי להמשיך, לא כדאי, לא כדאי, מה אני עכשיו, מאיפה אני יודע מה יהיה? אמר לו הרב, תגיד לאותו אחד או לאותו אחת, שיביאו את המכתב ששחררו אותם מאותו בית חולים, מה כתוב שם? מה הדוח? דוח שחרור, שנבדוק על מה זה היה. רק הם אמרו אחד לשני את זה, וואה, איזה התפרצות זעם. תסכול, לא מאשים, אני יודע, אני לא שופט אותם. תסכול שכבר אוטוטו עמדו להתחתן, סוף סוף מישהו לא קלט. ועכשיו התברר ברגע האחרון והתסכול מתפרץ. יש מה, זו בעיה מספר 3, ים של מחלות נפש. ים, בדור הזה יותר מאי פעם. אולי גם כי בדור הזה, יודעים להבחן יותר מחלות נפש מאי פעם. גם זה נכון. התקדם היום עולם הפסיכולוגיה, יש גם כדורים, אפשר לטפל בבעיות שבעבר אפשר היה לטפל בהן. למשל, בעבר אדם שהיה לו סקיזופרניה, איך אפשר היה לטפל בו? היום אפשר לאזן את זה על ידי כדורים. יש כל מיני דברים, זה הפסיכיאטרים, חלק מהכדורים האלה מצילים חיים, זה לא צחוק. בעיה מספר 4, אולי זה לא כל כך בישראל, אבל זה קיים מאוד באמריקה ובעוד מקומות, מגפת סמים קטלנית, אלפי ילדים מתים כל שנה מהרואין, מקוקאין, מכל מיני סמים, ממה שנקרא אוברדוס, מנות יתר. יש כאלה שלא ימותו בגלל שהסמים שמשתמשים בהם לא הורגים, אבל משבשים את פעילות המוח והגוף, משתלט להם על החיים. למשל, יש הרבה פה בארץ מעשנים, סמים. הם חושבים שזה סמים קלים, הם חיים בדמיונות.
אין כזה דבר סמים קלים, אין כזה דבר. בן אדם שמשתמש בסמים באופן קבוע, הגוף שהשם ברא לא נועד לכזה דבר. הוא לא בנוי לכזה דבר. ברגע שמשחקים בחומרים הכימיים של המוח על ידי אילוז'נס, על ידי כל מיני דמיונות ופנטזיות שזה גורם, לאורך זמן זה פוגע בתאי המוח וגורם נזק בלתי הפיך לאדם, עד כדי כך שהוא לא יכול להתרכז דקה, הוא לא יכול לשבת דקה בדרשה, הוא לא יכול לשבת דקה בשיעור גמרא, הוא כל הזמן זז, הוא כל הזמן קם, הוא לא יכול שנייה לשבת ברוגע, לשפיכה, אפילו בביזנס, הוא לא יכול. כל רגע מרים את הטלפון, מוריד אותו, זז, קם, יושב, גומר אותו. אבל יש עוד בעיה. כל אלה שמעשנים סמים, יש עוד בעיה שהם לא ירים אליה. הם אומרים שהסמים מרגיעים אותם. דרב, זה עוזר לי להירגע. תראה פה הלחץ בישראל, איך החיים מאוד קשים, אין פה מרגוע לנפש, זה מה שמרגיע אותי. אבל אם תראיין אותם, תבדוק שאחרי שפג התוקף של הסם, הם נהיים יותר עצבנים ממה שאדם נורמלי הוא. זאת אומרת, זה רוגע, ואז שזה עובר, הם הולכים לצד השני. ואפילו שאלה אי אפשר לשאול אותם. אבא שלו שואל, איפה שמת את המפתחות של האוטו? אוף! כמה פעם אתה שואל, צועק, משתולל, זורק. בזמן שהוא תחת ההשפעה של הסם, רגוע, כן אבא, מה אתה צריך? רק זה פג, הוא נהפך למפלצת. כבר אלפי הורים באו לפקוט לי על הדבר הזה. מה אני אעשה איתו? שלא לדבר שזה מסית אותך מהעבודה, אתה כל הזמן צריך לצאת, את הריח שזה עושה, את הבושות. ועכשיו אני שואל אתכם שאלה. יש איזה תמים אחד, ילד עשיר באמריקה. אמרתי לו, מה אתה הולך לעשות בקשר לבעיה הזאת? אתה כבר מתבגר, אתה צריך להתחתן. מה הוא עונה לי? כשאני אתחתן, אני אעבוד על זה ביחד עם אשתי. אמרתי לו, אתה אחד המדומיינים הכי גדולים שזכיתי להכיר עד היום. אמרתי לו, אתה רוצה אישה כשרה צדקת. אתה מכיר צדקת אחת שתתחתן עם בן אדם שמעשן סמים כל יום, כמה פעמים ביום? מה הוא עונה לי? אני, I know how to hide it, רבי. אני יודע להחביץ, אתה פעם הרחת אותי? הוא אומר לי, יש לו שיטות, כבר מצאו שיטות. אמרתי לו, תגיד לי, ועכשיו שתתחתן והיא תגלה יומיים או שבועיים אחרי החתונה פתאום, הרי זה יתגלה, סוף השקר להתגלות, מה אז תעשה? הם מיד תרצה להתגרש. בחורה חרדית אמיתית צדקת שהיא תגלה שבעלה לוקח סמים כל יום, אתה יודע מה יקרה בבית? ואם היא תהיה בהיריון, מצבך יהיה שבעתיים יותר חמור. אין לה שקר רגליים. You're right. So what should I do? מה אני צריך לעשות? אין תשובה. כשמתחיל עם זה, לפעמים כבר אי אפשר להציל אותו. הנה, אתם יכולים למשול את העוזר שלי. בדרך לכאן קיבלתי הודעה להתפלל דחוף על ילד בשם פלונית, בן פלונית, מאמריקה, מניו יורק, נסע לגמילה במיאמי, ומצאו אותו שם עם מנת יתר, מת. והצלה החיו אותו, החזירו אותו לחיים, ועכשיו הוא בטיפול נמרץ, שום דבר בגוף לא מגיב, חוץ מקצת גלי מוח. ילד בן 21-2. ילד שגדל בישיבה חרדית. כשראיתי את השם, גם הכרתי את הילד. חצי מהעיר יושבים ובוכים, אבל כל שבוע יש מישהו כזה. כל שבוע, מתחילת השנה, מראש השנה, עד לפני חודש, בערך 120 ילדים מתו, בקהילות החרדיות, מסמים, מהירואין. מהמשפחות הכי חרדיות בעולם. אי אפשר להאמין כזה דבר מה הולך פה. מספיק שאתה לא נותן תשומת לב לילד שלך שנה, שנתיים, ואתה עשור, קריירה, נסיעות וזה, אתה יכול לאבד אותו לנצח. היום תשומת לב היום, זה כבר לא עניין של, אוקיי, אז הילד יצא עם תשומת לב וביטחון, או שלא יהיה לו כל כך ביטחון. לא, היום זה נהפך לחיים ומוות היום. זו הבעיה הרביעית.
מגפת סמים שמפילה חללים יום ולילה כל יום. עכשיו על הארבע בעיות האלה תוסיף את הערבים ואת החמאס ואת הממשלה של הגאונים פה ואת כל חוקי חכמי חלם. בקיצור, איך אומרים, כאשר עבדנו, עבדנו. אנחנו היום באנו לדבר כאן על שלום בית, בוא נראה, אולי אפשר קצת להציל חלק מהמצב, האונייה טובעת, אולי אפשר קצת, איך אומרים, למצוא איזו סירת הצלה. מי יודע מה הסיבה מספר אחד היום בעולם? לגירושים. מכל סוגי הבעיות שיש. אי-הדרכה. גאווה. אי-הדרכה, כסף, גאווה, מה עוד? תקשורת. תקשורת, הכוונה פייסבוק, יוטיוב, דברים כאלה, לא? תקשורת בן הזוג? אוקיי. לא שומרים טהרת משפחה. טהרת משפחה. מה? גידות, גידות. מה? שרה בין בני הזוג. מה? כן, הבנתי, זה אמרתי כבר. טלפונים, פייסבוק, נו, מה עוד? כל מה שאמרתם אמת. הסיבה העיקרית לגירושין היום, מידות רעות. מידות רעות. כעס, גאווה, קינה, אנוכיות, עצלות. בן אדם חושב שכולם באו לשרת אותו בעולם. ומה שאמרה כאן הגברת, אי הדרכה, אלה שתי הסיבות העיקריות שמתגרשים ומתגרשים מהר. יש איזה עשיר אחד בניו יורק, עשה לבן שלו חתונה במיליון דולר. עוד לא גמרו את השבע ברכות, התגרשו. מה אתם צחקים? זה טרגדיה, מה? הוא בנה אוהל מיוחד עם מסגנים, עם... מה לא, בשביל לא יכל להכניס את האלף אורחים. בנו אוהל מיוחד. עוד לא גמרו את השבוע, חזר לו הביתה. תנסו רגע לדמיין עכשיו את הייאוש של זוג הורים שמגדלים ילדים דתיים. דתיים. ומצאו להם שידוכים כביכול על הנייר טובים, ממשפחות טובות. ובן אדם יש לו נגיד 7-8 ילדים, הראשון מתחתן, תוך שנה חוזר הביתה, או עם ילד או בלי ילד, או הבת, כן? גרושים. השני מתגרש, השלישי מתגרש. תנסה רגע לדמיין עכשיו, אתה חי בבית, 3 או 4 מהבנים, הבנות שלך יושבים אצלך בבית, עם תינוק, בלי תינוק, ועיניך רואות וקלות, והיית משוגע ממראה עיניך. ככה כתוב בפרשת בחוקותיי. המצב משגע את הבן אדם. איזה כוחות הנפש צריך בן אדם לקום ב-6 בבוקר, לבוא לתפילה, ללמוד אחר כך שעה תורה, לרוץ לעבודה כמו עבד, לחזור בלילה הביתה ולראות 2, 3, 4 מהילדים שלך יושבים בסלון, בלי תקווה, ועכשיו שהם גרושים בכלל לא רוצים לשמוע עליהם. זה המציאות היום כמעט בכל בית. אצל החילונים, ודאי שהבעיה היא חמורה שבעתיים, אבל שם ההורים פחות מרגישים את זה. למה? הם לא רוצים לחיות אצל ההורים. הם בורחים עוד שהם רווקים. אצל החרדים זה לא נהוג, בן אדם לא עוזב את הבית עד שהוא לא מתחתן. וגם אם הוא מתגרש, הוא חוזר הביתה, הוא לא הולך לגור עם רווקים באיזה דירה בתל אביב, כן? אז אצל החרדים מרגישים את זה, רואים את זה כל רגע. הילד בדיכאון, הילדה בדיכאון, משברים, פסיכולוגים. נורא והיום. לפני שמתחתנים רבותיי, 6 חודשים חייבים בית ספר יומיומי. מי שהולך להיות בעל, חייב ללמוד מה תפקידו של בעל בנישואים. אישה חייבת ללמוד מה תפקידה של אישה בנישואים. ודבר אחד צריכים לדעת, בני הזוג צריכים שיסבירו להם טוב טוב, שאם הם לא הולכים לעבוד על המידות הרעות שלהם לפני החתונה לתקופה של כמה חודשים, אבל טוב טוב טוב, עדיף להם לא להתחתן. עדיף להישאר רווק חד משמעית. מאשר להתחתן קריזיונר, פסיכופת,
כל מילה שנייה עצבים, אלימות, כללות, ביזיונות. מה צריך את החיים האלה בכלל? מה? יש היה רווק, מה? למי אתה עושה טובה? מה? כל ההתרגשות של התחלת היחסים זה עם מקסימום 6 חודשים, זהו. אחר כך צריכים לחנות עם הבעיה הזאת 20-30 שנה. האם זה משתלם? 6 חודשים של כיף, 20 שנה של איסורים? אבל אפשר לעשות את זה נכון. עובדה שיש פה ושם זוגות שהם זוגיונים. כבוד, הדדי. רב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, בלוויה של אשתו. הקבר עוד פתוח. אמר לה, את ואני יודעים, אף על פי שעכשיו זה הזמן לבקש מחילה לפני שהאישה נקברת, את ואני יודעים שאין לי אפילו סיבה אחת לבקש ממך מחילה, למרות שאנחנו היינו נשואים מעל 50 שנה, אף פעם לא פגעתי בך, אפילו לא פעם אחת. מי כאן יכול להגיד את זה על יום בחייו? לא 50 שנה, יום, שעבר 24 שעות ולא צייר את אשתו. מי יכול להגיד את זה היום? שעה ביום זה נדיר. וואלה, כבוד הרב, מגיע לי מזל טוב. מה? בין 2 ל-3 היום לא ציירתי את אשתי. מה אתה אומר? איך זה? הלכתי לישון שנת צהריים. אז הרב אומר לו, אבל למה זה נס? אומר, כי בדרך כלל גם זה מצייר את אשתי. שזה אחד, ביום שהוא התחתן, עכשיו באנו מהכותל, מירושלים, ביום שהוא התחתן, הוא אומר לאשתו, אחרי החתונה הולכים לכותל. עכשיו הם בבני ברק, משה, מה יש לך עכשיו מהכותל? ילך לכותל מחר, מה, 12:30 בלילה ניסע לכותל? הכותל פתוח עד הבוקר, אל תדאגי. לא, לא, אני עייפה מכל הריקודים, מה, שמו לה שני נעלי הכיף כאלה, מגדלי התאומים, ככה. כל הלילה היא סבלה בשביל לחשוב, עכשיו הוא רוצה לקחת אותה לכותל, אז הוא לא מוותר. אז אבא שלו אומר, בואי נה, מה יש לך? אתה רק התחתנת, אתה כבר מענה את אשתך? למה אתה רוצה ללכת לכותל? אומר, אני רוצה אבא שהיא תתרגל לדבר לקיר כבר מהלילה הראשון. עד מחר כבר עלול להיות מסוכן. אז אמרנו, הכנה לנישואים זה דבר חשוב מאוד. לא רק ללמוד הלכות נידה, הדרכה לחתנים, זה חשוב מאוד, בטח שזה חשוב, אבל יש עוד דברים. חוץ מללמוד מקווה, נידה, כתמים, הפסק טהרה, כל הדברים האלה שצריכים ללמד חתן וכלה. חוץ מזה יש עוד דברים בחיים. צריכים ללמד אותו שאם הוא יישאר גאוותן שרוח, אין סיכוי שהנישואים שלו יחזיקו מעמד, פשוט מאוד אין. ואם הוא אנוכי והוא מתחתן כדאי, כיוון שהוא חיפש שפחה שתבשל לו ותחבש לו, זה לא ילך, במיוחד לא בדור הזה. 150 שנה זה עבד, היום זה לא עובד. אתה לא יכול להגיד לאישה, התחתנתי איתך כדי שיהיה לי מי שיעשה לי ארוחות וכביסה, וישלח דואר. לא עובד. עיקר הבעיה היום במריבות זה אגו. כל אגו. אם בן אדם אין לו אגו, הוא יכול לחיות עם אישה 30 שנה בלי לריב. יש כמה סיבות שגורמות למריבות. בואו נעבור עליהם אחד אחד. אחד, גאווה ואגו. זה הולך ביחד. 2, עצלות. קום כבר, יא פרזית, מה זה, איזה חיים אלה? התחתנתי איתך שתקום לי 10 כל יום. סיבה שלישית, אנוכיות. סלפיש, אגואיסט, לא אכפת לו ממנה, גם היא לא אכפת לה ממנו, זה יכול להיות הדדי. סיבה רביעית, התקשור ביניהם מעולם לא נעשה. כל התקשור היה גוף וגוף, פנים ופנים, זהו. אף פעם לא נוצר ביניהם קשר רוחני, לא מתקופת השידוכים, לא כלום. סתם, התלהב מהיופי שלה, התלהבה מהמראה שלו, ועל זה רוצים לבנות בית עכשיו. כל אהבה תלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה אהבה. היא הייתה גבוהה, רזה ויפה.
עברו 10 שנים, אחרי 4 לידות, היא כבר גבוהה, היא נשארה, ברוך השם, אבל איך אומרים, הזמן עשה את שלו. אז כבר אין לו אליה שום קשר יותר, כי מה שקישר בינו לבינה עבד מן העולם. הדבק שהדביק אותם, פג תוקפו, נגמר הסיפור. היא הכירה אותו, היא התלהבה ממנו, כי הוא גבר קריזמטי, חזק ועשיר. השם השפיל אותו קצת, הוא כבר לא כל כך קריזמטי ועשיר ובעל ביטחון. סמרטוט בעיניה. אני לא יכולה יותר, כבוד הרב. מה קרה? אין יותר מרצדס. נוסע באוטובוסים, הלך לה חשק לחיות. שומעים? חוץ מזה שהיום המון אנשים מתחתנים מלכתחילה לא עם הזיווג שלהם. אין להם איזה רב שידריך אותם, שיסבירו להם מה הבעיה, מה ההשלכות. סתם, הרבה בחורים חזרו בתשובה, שומרים על הברית, לא עושים עבירות יותר עם בחורות, שנה, שנתיים, שלוש, הלחץ הורג אותם. הפריצות ברחובות, קשה להם לשמור על העיניים, יש להם הרהורי עבירה, הם לומדים שכתוב בתורה הרהורי עבירה קשים מן העבירה, פתאום מציעים להם איזה שידוך, בחורה עם גוף יפה, לא יודע מה, והם לא נמשכים אליה מבחינת בן אדם, אין כימיה ביניהם, רק מהלחץ הוא מתחתן. הוא קרא בגמרא שהיו רבנים גדולים, תנאים, שהם אמרו דיין שמצילות אותנו מן החטא, מספיק שהנשים מצילות אותנו מהחטא שיש לנו עם מי לקיים יחסים, אז על זה מספיק. טוב, זה תנאים שהיום מחיים מתים. מה אתה? לפני שבועיים היית, לא רוצה להגיד מה בשוק. מה אתה עכשיו, אתה חי בדמיונות? שבחור בא להכיר בחורה, ושבחורה בא להכיר בחור, מהם רשימת הקריטריונים מהכבד אל הקל שצריכים לבדוק? א', ב', ג', ד', ה', ו', בדיוק לפי הסדר הזה. ואם יש את הסדר והכל תקין, אז אפשר להתחתן, ואם לא, זה חורבן להתחתן, חורבן. רק צרות יבואו מזה. יש למישהו כאן רשימה של 10 דברים שצריכים לבדוק לפני שמתחתנים? גבר לאישה ואישה בגבר? מידות טובות. מידות טובות זה הראשון? קודם כל זה לא אותו דבר אצל גברים ונשים. בוא נתחיל, מה גבר צריך למצוא באישה לפני שהוא מתחתן איתה? זה לא שאלה לנשים. זה אמור להיות שאלה לגברים. נו? אישה שמכבדת את עצמה, דווקא זה הדבר הכי חשוב. אני אולי הולך קצת להפתיע אתכם, אבל תשמעו טוב טוב ותרשמו לכם את זה לכל הרווקים, כי אתם עוד תצטרכו את הרשימה הזאת בקרוב. דבר ראשון, מוצאת חן בעיניך מבחינה חיצונית, כן או לא? אני מדבר על הדור שלנו. לא על דור שלפני 50, 70, 100 שנה, אז העולם היה אחרת. במציאות שיש היום בעולם, ואני מדבר מניסיון של 23 שנה, וגם דברי רבנים גדולים מאוד שמומחים בתחום הזה. דבר ראשון, מוצאת חן בעיניך כאישה, כן או לא? אוהב את היופי שלה? אוהב איך שהיא נראית, היא לא דוחה אותך, יש לך אליה משיכה בתור אישה, זה סעיף א'. אין לך את זה, לא בודקים יותר כלום, זה לא מעניין שירחל ממנו. זה לא משנה כבר, אין אפקמינה, היא לא שלך, היא לא הזיווג שלך. אדם צריך שיהיה לו משיכה לזיווג שלו, אין לך משיכה, היא לא הזה, היא דוחה אותך, היא מגילה אותך, מה שייך, עכשיו תדבר על המידות שלה בכלל. ומי זה אבא שלה? מה זה יעזור? אפשר לקפות על בן אדם לאהוב מישהו? הרי השאלה אחת הכי מפורסמות שיש, איך השם אמר לעם ישראל, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. איך אפשר לקפות על בן אדם לאהוב מישהו? אתם יודעים כמה התפתלו חכמי ישראל בסוגיה הזאת?
הסברים, ניסיונות, מה לא. כי באמת קשה להבין, מה? אפשר להגיד לבן אדם, אתה חייב לאהוב אותי? אני מצווה אותך לאהוב אותי? אחד בא לי לבחורה בשידור, היא אומרת לו, מכילה, אתה לא הטעם שלי, נתנו לי תמונה אחרת, אתה רחוק מהתמונה. אני מצווה עלייך לאהוב אותי. זה ציווי, שמעת, אני תלמיד חכם, אני מצווה עלייך, אם לא אני אקפיד עלייך. מה זה יעזור? סליחה אדוני, מה אתה כועס? מה, אני יכולה לשלוט על הלב? זה מה שהיא תענה, נכון? מי צודק? הוא או היא? היא, נגמר הוויכוח. דבר ראשון, מראה חיצוני מוצא חן או לא מוצא חן. כל אלה שמתחתנים עם בן זוג שלא מצא חן בעיניהם, או שמתגרשים, או שהנישואים שלהם הם גיהנום עלי אדמות. גיהנום עלי אדמות, עצבות, חוסר סיפוק, פשוט נורא ועיון. תאר לך עכשיו אתה צריך לחיות באותו חדר 30 שנה עם מישהו שאין לך אליו שום קשר. אתה לא נהנה להיות בחברתו או חברתה. 30 שנה באותו חדר, שעות על גבי שעות. אני לא צריך לספר לכם על גודל האיסורים פה, אוקיי? סעיף 2. מהו סעיף 2? עכשיו שמצאה חן בעיניך בתור אישה, הסעיף השני, מידות טובות. עצבנית, קריזיונרית, שיגעון, מחלת נפש, טירוף, קנאה משוגעת, עצלות, פרימדונה לא עושה כלום עם החיים שלה. איזה מידות יש לה לאישה הזאת? אחד מהמידות זה צניעות. שזה החשוב מכולם. אישה שאינה צנועה, לא בלבוש ולא בהתנהגות, כל אדם שיתחתן איתה כמעט בוודאות מביא חורבן על עצמו ועל ילדיו. חורבן טוטלי. הוא מועד עכשיו למלחמות, לוויכוחים, לעצבים, לקללות, לביזיונות, לבגידות, למה לא? מה לא? יש לה ידידים בפייסבוק, שמה תמונות שלה, לא מתביישת, אין לה שום בושה, יש לה 500 ידידים מכל העולם, גויים, ערבים, נוצרים מברזיל, כותבים לה כל מיני וי, אני יודע מה, עושים לה כל מיני לבבות, אמא לילדים, אשתך אוכלת לך את הלב יום ולילה, יום ולילה, איך שהיא מתלבשת ברחוב, כל סוטה ברחוב מסתכל עליה ויש לו מחשבות מלוכלכות על אשתך. בושה וחרפה, באים אליך אנשים, אתה רוצה להזמין איזה רב הביתה, אתה צריך להחביא אותה בחדר מהבושה. אתה רוצה להביא אותה לבית הכנסת, היא באה לבושה כאילו שבאה לחוף הים. לא תברח מהבושה הזאת לעולם. וזה לא מספיק רק לבוש. צריך גם צניעות בהתנהגות. לא להיות רעשנית מדי, לא לגמור עליה את הדיוטי פרי כל פעם שיוצאת מהבית, 7 בקבוקים גמרה על עצמה. טונות של איפור, אודם אדום, אודם ורוד, ערימות של סגול, אני יודע מה ירוק. כאילו שפיקאסו עכשיו גמר איזו יצירה. צבע גואש, צבע מים, צבע פודרה. עקבים, מגדלי התאומים, אצליים לא נחרבו עדיין, ועוד קיים. יש לזה בחורה אחת צדיקה, מה זה צדיקה? היא בת של חבר שלי. לנץ היא באה להתפלל, לנץ. ענווה, בישנות, קול שקט, לא מנפנפת בעצמה, למרות היופי שלה. בחורה יפה. עשירה מאוד, מבית עשיר, משפחה טובה, חרדית לחלוטין, בלי שום הצגות, בלי שום זיופים, יוצאת לשלוש פגישות עם בחור ישיבה. אני בכלל מתבייש לקרוא לו בחור ישיבה, אבל מה נעשה? יצא איתו לשלוש פגישות, מצא חן בעיניה, מבחינת מראה וכו', ובחור חכם כביכול, והיא מצא חן בעיניו, נו, אז מה נשאר? להגיד לחיים, לא?
בסוף הוא שאל אותה שאלה אחת, ובגלל השאלה הזאת הוא ביטל את השידוך, למזלה. איזה מזל היה לה, השם שומר על הצדיקים. הוא אמר לה, תגידי, אחרי שנתחתן, את תלבשי נעלי עקב או לא? עקבים האלה, כמו שני עפרונות. אומרת לו, לא, זה לא צנוע, ללכת ככה. זה לא צנוע. מה? לא, לא תלכי עם עקבים? גם חתונות, זה כלום? לא. זה לא צנוע, מה, אני צריכה לעשות רעש בכל צד שלי, שכל גבר יסתכל לי על הרגליים? ביטל את השידוך. אם כל אחד פה היה יודע על מי אני מדבר, היה נותן את החיים שלו בשביל להתחתן עם אחת כזאת. כל המעלות שהשם יכול לתת לאישה, הוא נתן לבחורה הזאת. והמטומטם, הפסיכופת הזה, ויתר עליה על עקבים. שמעתם איזה חולי נפש יושבים בישיבות היום? קורא לעצמו תלמיד ישיבה. לא סתם הרב עובדיה צרח איזה פעם עליהם. מכריח את אשתו ללבוש פירות לא צנועות, קורא לעצמו בן תורה, זה רשע! צעק. זה לא בן תורה, זה רשע מרושע. איזה מין בן תורה אתה שאתה רוצה מאשתך להיות פרוצה ברחובות? איזה מין בן תורה אתה? הראש שלך אטום, מה זה יעזור לך שאתה יודע רש"י ותוספות? מה זה יעזור לך? איך שתגיע לשמיים יכניסו לך סתירה, יעיפו אותך לקצה השני של הגלקסיה? אתה חושב שתוכל להרשים את השם עם המסכתות שלמדת בעל פה? זה מה שמרשים את השם? שאתה רוצה שאשתך תלך פרוצה ברחובות? מעודד אותה לשים תמונות באינטרנט? אומר לה שיהיה לה טלפון לא כשר שהיא תכניס תמונות בוואטסאפ? זה בן אדם נורמלי? זה גם חילוני שעושה הוא לא נורמלי, שלא לדבר על חרדי. חילוני נורמלי רוצה שיסתכלו על אשתו? אמרתי פעם איזה חילוני אחד, תגיד לי, אני שואל לך שאלה, לא נשרף לך הלב שאתה יורד פה לחוף עם אשתך ו10,000 סוטים מסתכלים עליה ביום? 4-5 שעות היא שוכבת ערומה ליד 10,000 סוטים, כל מיני פורטוריקנים, סינים, אמריקאים, שחורים, מה לא? עוברים שם ומסתכלים על אשתך, איך זה לא הורג אותך? הוא לא הבין מה אני רוצה לכם. מה זה כולם ככה? זה חוף הים. אמרתי לו, אם עכשיו אשתך הייתה עושה לך מסיבת יום הולדת, ויוצאת מהחדר שינה ליד כל האורחים והאחים שלך ואבא שלך וכולם, עם עוגת יום הולדת, עם ביקיני. ככה בא לך עם העקבים ובגד ים. מזל טוב, משה! מה היית עושה? ברוך השם, כיוונתי טוב, למה זה היה, איך אומרים, דם חם היה לו. מה זה? אני מעיף אותה מהחלון עם העוגה. אמרתי לו, תגיד לי, אני לא הבנתי בדיוק. אם היא באה לכאן עם בגד ים, אתה רוצה להרוג אותה, אבל פה 7 מטר למטה, בחוף, זה אין בעיה. מה ההבדל אם היא ערומה פה או אם היא ערומה שם? אני לא הבנתי. וואלה, לא חשבתי על זה. הבנתם איך בשנייה בן אדם פתאום מבין כמה הוא חיים בחושך. ברגע אחד, אנשים לא חושבים. אני אמרתי פעם לאחד, הלוואי שהייתה מכונה שקוראת מחשבות. היית מעמיד אותה ברחוב, שם את אשתך לעמוד ברחוב ליד התחנת אוטובוס בלבוש פרובוקטי. וזה היה מחובר לך עם האוזנייה, היית יושב שם. כל גבר שהיה עובר ומסתכל עליה, המכונה הייתה מראה לך מה הוא חושב. אתה יודע מה היה קורה? בתוך 10 דקות היית הורג אותה מהבושה. ועכשיו זה לא מזיז לך 30 שנה. אני כבר לא מדבר על אלה שהאנשים שלהם דוגמניות ושחקניות ומתנשקות עם כל מיני גברים בסרטים והשם ירחם גם יותר. זה בכלל אני לא מצליח להבין איך אנשים כאלה הם לא באמת משוגעים. זה אני לא מצליח להבין. איזה בן אדם נורמלי ייתן שהילדים שלו יראו את אשתו, את האמא שלהם עם איזה פסיכופת סוטה באיזה סרט? איך זה ייתכן כזה דבר? אני הייתי מוכן למות שזה לא יקרה לשנייה אפילו. מוכן למות בלי שום הגזמה בכלל. אם היו אומרים לי, אתה מוכן שיהיה כזה דבר עם אשתך, או עדיף למות שלא יקרה כזה דבר? מה הייתי אומר? מיד קח אותי. מיד! גם בעד $1,000,000 לשנייה. ואלה בחינם מוכנים. מה, כבוד הרב, היא תהיה מפורסמת, שחקנית? זה החלום שלה, ענבל. יש לה חלום.
אפשר לקבל את כיף לב רק כשמדברים על הדברים האלה. נורא, נורא בריאו. את צריכים לבדוק צניעות טוב, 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 חביבי. אבל כבוד הרב יש לה הכל, אבל היא לא צנועה. תגיד לה שתהיה צנועה, אני, איך אומרים, אני מעוניין לך, באמת בחורה טובה, מידות טובות, הכל טוב ויפה. אני רוצה אישה צנועה. לא רוצה אישה שהיא רכוש ציבורי, נקודה. לא מוכן. לפעמים אנשים אומרים לי, כבוד הרב הוא קנאי. כבוד הרב היא קנאית. אז אני אומר לו, ברוך השם, אוי לך אם זה לא היה ככה. אם אשתך לא הייתה מקנה שאתה מדבר עם איזה פרוצה בעבודה, סימן שהיא לא אוהבת אותך, חד וחלק, לא מזיז לה בכלל. תן לי את הבית, תן לי את האוטו, את המנקה, תעשה מה שבא לך. איזה מין אישה זאת? היא לא רוצה אותך בכלל, סתם משתמשת בך. מה זה, איך זה יכול להיות שאתה מדבר עם איזה מישהי והיא לא מקנה? משהו פה לא הגיוני פה. אותו דבר הפוך, בן אדם נורמלי, עכשיו היה בא איזה פסיכופת, מדבר עם אשתו בעבודה והוא רואה שהוא מתחיל איתה. איך לא יעלה לו הדם לתוך המוח? איך זה יכול להיות כזה דבר? אלא אם כן, הוא ויתר עליה כבר, הוא לא מעוניין בה בכלל, מצידו רק שתעזוב אותו ושיתגרשו ואיך אומרים? תעופי! אז אחד כזה בסדר, אז לא אכפת לו כבר מה אשתו עושה. כל עוד יש קנאה, יש קשר, יש אהבה. הפסיקה הקנאה, אמרנו, אתה סתם חתיכת ספה. אין כלום יותר. ביום שאתה תדבר עם נשים ואשתך לא יזיז לה, תדע שכבר אין ביניכם כלום. ואותו דבר הפוך. אם מישהו לא מסכים ממה משהו מהדברים שאמרתי עד עכשיו, מוזמן להרים את היד ולהגיד לי למה. אין שום בעיה. כן, בבקשה. בכל רם. אמון? נגיע לזה, עוד לא הגענו. זה ברשימה, אל תדאג. יש לי חבר, אוקיי? כן. אני מאמין, כאילו, שגם תדבר עם גבר, לא תקנו ו... לא, אני כאלה. אני מאמין בשביל שלהם, כאילו. כן. תראה, אני שואל לך שאלה. כל אלה שהנשים שלהם או הגברים שלהם בגדו בהם, היה להם בהם אמון או לא? הם התחתנו איתם, לא? חתונה זה סימן שיש לך אמון בבת זוגך, או הפוך, כן? ואתה רואה שמיליונים, האמון הזה לא עזר להם, אז אני אגיד לך למה. הגמרא אומרת, אין אפוטרופוס לעריות. אם אתה נכנס כבר למקום שאסור לך להיכנס לשם, מפה והלאה אתה לא בשליטה יותר. הלכת לחוף הים, אתה לא יכול להגיד אשתך, אל תדאגי, אני אהיה בחוף הים ואני לא אסתכל על אף אחד, מבטיח לך. העיניים שלי רק עלייך, אשתי, אין לך מה לדאוג. סיפורי סבתא, גם אם היית משה רבנו, היית נכשל. גמרות מפורשות, זה לא אני עכשיו המצאתי את הגלגל פה. זה גמרות מפורשות, תנאים, מודים, שאם הם היו עומדים באותו ניסיון, הם היו נכשלים. תנאים, מחיי מתים. אז אתה והחברה שלך וכל אחד היום בעולם, ברגע שנכנסו למקום ששם הפורענות שולטת, ברגע זה גזרו על עצמם חורבן. לכן לא שייך פה המילה אמון. אני אגיד לך יותר מזה. אנשים פה מאוד כועסים על הפוליטיקאים. כולם מושחתים, כולם גנבים. אני בכלל לא כועס עליהם. אני מרחם עליהם. אני אגיד לך למה. יש עכשיו איזה ילד דתי בישיבה, נגיד שהוא בן 26-27, כישרוני מאוד, חריף שכל, בישיבה סימנו אותו, הוא יודע לדבר, הוא קריזמטי, הוא חכם, הוא כישרוני מאוד, כדאי שילך לפוליטיקה. אומרים לו, לך, כנס לכנסת, מפלגה חרדית. לוקחים אותו, נותנים לו איזה תפקיד. מה התפקיד שלו בהתחלה? כלום, איזה מזכיר, במקרה הטוב סגן שר. עד היום היה אברך, יש לו אישה שתי ילדים, שלושה ילדים נגיד, קיבל $600 בחודש, משכורת. אשתו עבדה, הביאה עוד $600. חיים חיי כלבים, אין להם מה לאכול בכלל. קושי תשכר דירה משלמים. אבל יש לו כישרון, באמת חריף, הוא יודע לדבר, הוא יודע הרבה, הוא מכיר את העולם. פתאום נתנו לו תפקיד, עכשיו הוא אחראי על איזה ועדה. מה זה הוועדה הזאת? היא אחראית על התחבורה. עכשיו צריכים הסעות לילדים, לבתי ספר, לגנים, יש חברות של הסעות.
אומרים לו, תבחר, יש חמש חברות, תעשה ביניהם מכרז, מי שיהיה הכי זול למדינה, תן לו את התפקיד. זה מציע לך 10 מיליון שקל לשנה, זה 9 מיליון, זה 8.5 מיליון, זה 7 מיליון, קח את זה של השבע. זה העבודה, זה שנותן את ההצעה הכי טובה, קח אותו. בא זה של ה-10, אומר לו, תן לי את המכרז, אף על פי שאני הכי יקר, אני נותן לך 2 מיליון שקל מתנה. תפתח חשבון בשוויץ או בארצות הברית, אני מפקיד לך 2 מיליון שקל, תן לי שאני אסיע את הילדים, מה אכפת לך? אתה יודע איזה ניסיון קשה זה? כל אלה ששוחטים את הפוליטיקאים על שחיתות, 99.9% מהם היו נופלים בדיוק באותו ניסיון. מה החוכמה? לא להיכנס למקום הזה. כבר נכנסת לשם, גזרת על עצמך לאבד את העולם הבא שלך, זהו זה. נגמר הסיפור. אלא אם כן, אתה באמת בצורה יוצאת דופן, אדם סופר סופר ישר. יש כאלה אנשים. אני למשל, אבא שלי, אדם הכי ישר שהכרתי בחיי. הוא לא גדל חרדי. הוא לא יכול לגעת בפירור של מישהו, אין אצלו מציאות כזאת, לרמות, לשקר. הוא לא יודע לשקר גם, באופן טבעי. הוא בן אדם שאתה רואה שהוא התגלגל לעולם, לא על ענייני יושר ולא על ענייני גזל. כל אדם שלו את התיקון שלו. פעם שהייתי ילד, הלכתי איתו לשוק התקווה, לקחתי בתור ילד קטן איזה שיזיף או אפרסק מאחד הדוכנים, התחלתי לאכול. הלכנו כמה צעדים, הוא עצר אותי בצד, אומר לי, אתה לא תחשוב שלא ראיתי מה עשית, נתן לי כזאת דרשה, אתה לא מתבייש, מה חסר לנו משהו? איך אתה אמרתי, מה, אז לקחתי, לא הבנתי אפילו שיש בזה בעיה בכלל. מה, לקחתי שיזיף, כל כך הרבה זרוקים על הרצפה שם. מה, למה לא אמרת, הייתי קונה לך, מה הבעיה? יש אנשים כאלה, אז אחד כזה גם תשים אותו עם מיליונים, הוא לא יגנוב כלום, כי אין לו את היצר הרע לזה. אבל רוב בני האדם בעולם, יש להם תאוות ממון, ויש להם רצון גדול. ויש גם בעיית ממון, ויש להם רדיפת ממון, וקשה להם להיות ישרים. הבנתם מה הנקודה פה או לא? נחזור לעניין. אז אמרנו, אתה בודק באישה, צניעות, מידות טובות, זה חשוב מאוד. דבר נוסף, חוכמה. יש לך על מה לדבר איתה בכלל? או שאין לה שום כלום, היא לא יודעת לדבר על שום דבר, שום עניין, היא שקטה, יושבת ככה כמו פסל. צריך כימיה. שיהיה ביניכם קשר. דבר נוסף, משפחה. מי המשפחה? האחים, האחיות, אנשים על רמה, עם דרך ארץ, או כל אחד פושע אחר. מחר אתה צריך לחיות עם האנשים האלה, לשבת איתם בשולחן שבת, בשולחן ליל סדר. זה לא צחוק. נכון שבאמת המשפחה לא אמורה לבטל שידור. אם באמת הבחורה היא מאוד טובה וצדיקה ובעלת תשובה וכו', זה שיש להורים לא מי יודע מה, היא לא מגיעה לה לשלם על זה, זה נכון. אבל מה קורה שעכשיו כל המשפחה שלה, איפה שאתה לא הולך, כולם על הפנים. כולם לא שומרים, מגדפים, מקללים, מדברים לא יפה, לא נותנים כבוד, יש להם, אין להם דרך ארץ. עכשיו אתה יום אחד, כל החיים שלך אתה תצטרך להיות מוקף באנשים האלה. הגמרא אומרת, תתחתן עם בת של תלמיד חכם, שאם חס וחלילה תמות מן העולם, יהיה מישהו טוב לגדל את ילדיך, אבא שלה. לפחות יהיה בן תורה שיגדל אותם. אבל אם תתחתן עם בת של עם הארץ, וחס וחלילה יקרה לך משהו, מי יגדל את בניך? איזה חילוני מהקזינו? מלא בקעקועים עם קוקו? הילדים הדתיים שלך מהישיבה עכשיו יצטרכו שהוא יגדל אותם, סבא? איזה בדיוק חינוך הוא ייתן להם? הרי הוא בעצמו מעשן עם הכוסית וויסקי כל יום ועם הטלוויזיה ועם הסרטים המלוכלכים ויש לך עכשיו ילדים חרדים והסבא שלו שלהם צריך לגדל אותם שלא נדבר על החילולי שבת ועל כל שאר הדברים אדם חכם עיניו בראשו בוא נדבר עכשיו מה הבחורה צריכה לבדוק אצל הגבר
דבר ראשון, שהוא מוצא חן בעיניה מבחינה חזותית. היא אוהבת איך שהוא נראה, אם זה מבחינת מראה, אם זה מבחינת גוף, אם זה מבחינת איך שהוא מתלבש. מוצא חן בעיניה או לא? נמשכת אליו או לא? אישה זה לא עקרת בית, אישה זה לא בייביסיטר, אישה זה לא מנקה. אישה יש לה רצונות ואהבות ותאוות, וזה לגיטימי לחלוטין. ומי שחושב אחרת, הוא לא מבין את השם, הוא לא מבין את התורה. שטויות. מותר לה לאהוב את בעלה, מותר לה שהוא ימצא חן בעיניה. הרי חותמים בכתובה. מה חותמים בכתובה? אלפי שנה שהוא נותן לה מקום לגור, בגדים ללבוש, אוכל לאכול ויחסי אישות. ואם הוא לא ייתן לה את היחסי אישות שהיא דורשת, זה יותר גרוע מלא להניח תפילין באותו יום. זה דאורייתא וזה דאורייתא, מה ההבדל? רק על תפילין לא כתוב שהשם מוחק את שמו, על שלום בית. אבל שאשתך תהיה מאושרת ושמחה איתך, השם מוכן שימחקו את שמו מהתורה. במזוזה, כל מיני מה שזה, הרי היה כותבים, אדם שהיה חושד באשתו, היה מביא אותה לכהן, אם חס ושלום היא זנתה, אז הם צריכים להתגרש, גם הייתה מתה. שותה מהמים, כותבים את שם השם, שמים אותו בתוך המים, זה נקרא המים המעררים. השם אמר, אני מוכן שימחקו את שמי, כדי שלא יהיה בעיות של שלום בית פה, שהמתיחות תרד, שהוא ידע שהיא לא זנתה, שהוא יוכל להישאר איתה. אחרת מה זה? מתיחות בבית, חושד באשתו, איך אפשר לנהל כף הבית? אז דבר ראשון, שהוא מוצא חן בעיניה. דבר שני, מידות. לפני אם הוא תלמיד חכם או לא. מידות. ישר. חרוץ. ענב. יש לו אהבת זולת, אהבת ישראל. לא כעסן, לא קריזיונר. שומר על נקיות, כל הזמן הוא נקי, או שכל היום הוא מזיע, שבוע הוא לא התרחץ, כל הג'קט שלו מלא בקסקסים. איך היא יכולה לחיות איתו, איך שהוא מציג את עצמו ברחובות? שומעים? דבר נוסף, אחרי המידות, כמה התורה הוא יודע. עכשיו זה אמרתי לכם בתחילת דבריי היום, כל בן אדם רווק שהתחיל לחזור בתשובה, הדבר הכי מומלץ זו זה להיכנס לישיבה. יש כאן בארץ ישיבות נפלאות, מצוינות. יש הרבה ישיבות טובות פה. כמובן שכל אדם יש ישיבה מסוימת שתתאים לו יותר מאחרת. יש פה בקריית ספר ישיבת נזר ישראל, דיברתי שם. אז זה מקום, גן עדן בעולם הזה. מגורים, אוכל טוב, וכמובן תלמידי חכמים, תורה, בחורים טובים. אדם יכול תוך שנה, שנתיים לגדול שם מאוד מאוד. מאוד! יש עוד הרבה ישיבות טובות. יש נתיבות עולם בבני ברק, ישיבה רצינית מאוד לאנשים על רמה. יש ישיבת אור יקר בצפת, גם כן בעלי תשובה, מתאים לסוג מסוים של אנשים. יש את הישיבה של הרב זמיר כהן בביתר, יש את אור שמח, יש הרבה ישיבות, לא חסר, ברוך השם, ישיבות טובות יש הרבה. אבל זה לא מספיק, ישיבה טובה, ישיבה טובה, אבל צריך שהבחור יהיה בחור טוב, רציני ולומד. אדם שבאמת אוהב ללמוד תורה. אמרתי לכם, ללמוד תורה קשה מאוד לתקן את המידות, מאוד מאוד קשה. קשה להגיד שהבן אדם הזה הוא מצוין, איזה מידות, איזה מידות, איזה מידות, אם הוא לא לומד כל יום תורה, כי התורה ממיסה את היצר הרע. היא עוזרת לאדם לתקן את השליליות שיש בו. לכן כל אחד מהצעירים פה, נכון שפה ושם אתה רואה איזה בחור ישיבה שהוא מתנהג לו בסדר, נכון, אבל זה מיעוט של המיעוט. רוב הבחורי ישיבה היום הם ממש ברמה, הם רציניים, הם לומדים שעות על גבי שעות. בישיבה אתה רואה מעשה חסד, אתה רואה אחוות אחים, אתה רואה הרבה דברים שאתה לא רואה בעולם החופשי. לא הדתי ולא החילוני. ישיבה זה מתחרה חממה, זה בית חולים לנשמה. בית חולים לנשמה.
הרבנים הגדולים אמרו שבדור הזה אפילו בחור שהוא לא כל כך חכם והוא לא כל כך כישרוני בלימוד, מצווה להחזיק אותו בישיבה רק שישב אפילו יקרא תהילים. למה? זה בית חולים לנשמה, ומבית חולים לא זורקים בן אדם שהוא חולה. אדוני, אתה תופס לנו מיטה, בוא נוריד אותך לרחוב. מה זה? אתה לא כזה חולה רציני. יש חולים יותר דחופים. זה לא עובד ככה. כמובן גם המשפחה וגם המצב הכלכלי משחק פה תפקיד, כי רוב האנשים אין להם אמונה חזקה בהשם. אז מי שאומר, מה יהיה עם פרנסה? הוא לא עובד, אין לו פרנסה, אין לו הכנסה, אין לו כלום. השם יעזור, אני בוטחת בהשם, אבל עד היום לא בטחת בהשם. כל דבר שהיה לך דאג, לא ישנת בלילות, כל הזמן היית במתח, מה יהיה, איך תשלמי, מה... אז עכשיו פתאום את בוטחת בהשם בגלל שאת אוהבת את הבחור? כן, בבקשה. זה בדיוק עכשיו הזמן לתת זמן לשאלות. גם בנושא הזה וגם בנושאים אחרים. מי שבעל תשובה יותר טוב לא להתחתן עם בעל התשובה, ומי שדתי מלידה יותר טוב לא להתחתן עם דתייה מלידה. רק מה? לכל כלל יש יוצא מן הכלל. כבר היו מקרים שבעל תשובה התחתן עם דתייה מלידה וזה הצליח, והיו מקרים שדתי מלידה התחתן עם בעל התשובה וזה הצליח. זה לא אומר שזה לא יכול להצליח. זה יכול להצליח. אבל בדרך כלל יותר כדאי שהם באים מאותו רקע. אני הייתי פעם רשע, את היית רשעית. את נהיית צדיקה, אני נהייתי צדיק. מתאים. עוד שאלות. היית צבא שבחורה עשתה שירות לאומי והבחור לא עשה, זה לא סיבה לא לעשות שידוך, בגלל שבחורה הייתה בשירות לאומי והוא לא היה בצבא. כמובן שעדיף בחורה שלא הלכה לשום הדברים האלה, זה ודאי, אבל אם היום היא בעלת תשובה, הייתה בשירות לאומי, עכשיו חזרה בתשובה, הלכה למדרשייה, היא רצינית וזה, אז מה, בגלל שפעם היא הייתה בשירות לאומי לא התחתנו איתה? מה? גם פעם היא לבשה מכנסיים, היא גם פעם הלכה עם בגד ים בחוף הים, זה פי מיליון יותר גרוע משירות לאומי. אז יהושע בן נון, מי התחתן? רחב. רחב, מי הייתה רחב? גם הייתה גויה, גם הייתה פרוצה. גם חזרה בתשובה, גם התגיירה, גם זכתה להתחתן עם היהודי מספר אחד בעולם. זה סותם את הפה לכל אחד שאומר, אל תתחתן איתה, היא הייתה ככה, אל תתחתן איתה, היא הייתה ככה, רחב הייתה יותר ממנה. ככה אמר רב יהודה צדקה זצ"ל, ראש ישיבת פורת יוסף לאיזה אדם אחד, והאדם הזה אמר לו שהוא לא יכול להתחתן עם אף בחורה אלא אם כן היא בתולה, והוא אמר לו, מה, אתה יותר גדול מיהושע בן נון? יהושע בן נון הסכים להתחתן עם אחד שהיא לא בתולה, הוא היה היורש של משה רבנו. לא ידעתי שאתה יותר גדול ממנו, תן לי ברכה. אמרתי לו, נו, ודאי שהרב צדק, מה השאלה? כן, אבל אני לא יכול, אני לא יכול, מה אני אעשה? זה אצלי בראש, אני לא יכול, עד היום רווק בן 60 כבר. זה לפני 20 שנה הוא סיפר לי את הסיפור, שהיה בן 40. אולי כבר שומע לרב, אז הוא היה לו כבר 5-6 ילדים עד היום. אין מה לעשות, אתה הולך ראש בקיר, לפעמים משלמים את המחיר, כן? מי שבא לחתונה עם מידות מושחתות, הוא כבר לא יתקן אותם בקלות בחתונה. כי זה מיד מתבטא ביום יום. הוא תוקף את אשתו באכזריות, הוא כפוי טובה, הוא לא מכיר לה שום טובה, הוא לא נותן לה מחמאות, שום דבר. והיא הבשר תותחים שלו, כמו שק אגרוף. קשה מאוד להשתנות במצב הזה. דרך אגב, יש נשים שמטבעם הן מעצבנות מאוד. אין מה לעשות. הן מפטפטות בלי הפסקה, הן חוזרות על אותו עניין 10 פעמים, הן לא מוותרות, הן כל הזמן, כל אחת מהן חושבת שהיא איזה בלשית, שרלוק הולמס. בודקת לו בגרביים, בודקת לו במכנסיים, בודקת לו במחשב, עוקבת אחריו, יורדת לאוטו, אז הבן אדם כבר משתגע ממנה, אבל צריך לדעת איך להתנהג איתה.
זה התיקון של הבן אדם. צריך ללמוד איך להתנהג עם נשים. הבנת? למשל, בא לי איזה פעם אחת, אומר לי, כבוד הרב, אני נשוי שנה, נראה לי שאשתי בוגדת בי. אמרתי לו, מה גרם לך לחשוב? אומר, תראה, 6 חודשים ראשונים היינו זוג יונים, כל היום בלי הפסקה, איך אומרים? פתאום, תפנית 180 מעלות, בורחת מני, מתחמקת מני, מה זה? כל פעם תירוץ חדש, כאברות, לא מרגישה טוב, שלי בחילות, אני לא יכולה. בדקתי עליה, חקרתי, מה לא, אין שום סימן, אין עדות. טלפון שלה נקי, הכל נקי, אימיילים, הכל. אמרתי לו, תגיד לי, יש לי שאלה אליך. אתה אמרת לאשתך בזמן האחרון שהתחילה אז הבעיה שהיא השמינה? אומר לי, כן, באמת השמינה. אמרתי לו, נגמרו לך הניסויים, זהו. מה? בטח מה? התחתנת איתה, היא הייתה מלכת העולם בשבילך. מחמאות, לפני החתונה, אחרי החתונה, איזה יפה, איזה זה, מה? פתאום אמרת לה איזה מילה, גמרת לה על החיים. את כבר לא יפה, את שמנה. נכנס לה את זה בראש. אצל גבר, אחרי שעתיים אפשר למחוק את זה. אם אשתו אומרת לו, משה, היית הגלגל. מה, כן? מה פתאום? מה אתה מספר? הנה, תעלה על המשקל, תראה. וואלה, צודקת, שמנתי 5 קילו. יאללה, דיאטה ממחה. הוא גם לוקח ללב. אחרי שעתיים הוא לא זוכר שזה קרה בכלל. אישה, אמרת לה, נהיית הגלגלה, אתה עוד תחזור בגלגול הבא, עוד היא תזכור את זה. 20 שנה, היא עוד תזכיר לך, אתה זוכר מה אמרת לי אצל ההורים שלך? תגיד את זה לה, מתי? אז שהיינו שם בבר מצווה של איציק. מה בר מצווה של איציק? כבר סבא. אני לא זוכר. מובן, יש דברים שלא אומרים לעולם לאישה, לא אומר, אחר כך קשה לתקן את זה. לעולם אתה לא אומר לאשתך, תלמדי להכין חמים מאמא שלי, או מאחותי. אני רוצה שתכבדי את אבא שלי. מרגע שאתה נותן לאשתך את היחס הזה שההורים שלך יותר חשובים ממנה, נכשלת בנישואים. ועברת על רצון השם. כתוב בתורה, ועזב את אבי ואמו ודבק באשתו. היא קודמת לאבא שלך, למרות שהוא ראש המאפיה, זה לא אומר כלום. כבוד הרב, אבא שלי קנה לי וילה. נשק לו את היד כל יום. תגיד לו 100 פעמים, תודה אבא, תודה, מת עליך, אוהב אותך, אין כמוך, בזכותך נהייתי מה שאני. זה לא סותר. אל תעשה את זה ביד אשתך. אל תשתגע, תראה לה שההורים שלך יותר חשובים ממנה. צריכים ללמוד איך מתנהגים עם נשים. מי שלא ילמד את זה, ישלם ביוקר. עוד שאלות. כן. אין בעיה, כל נושא. היה מה שאנחנו קוראים היום גן עדן, ומה שהגן עדן שמדובר בפרשת בראשית, זה לא אותו גן עדן. הגן עדן שהתורה מדברת עליו, והייתה השם גן מקדם, זה גן מיוחד שהיה בעולם הזה עם עצים, עם פירות, והשם שם את אדם הראשון בגן היפה הזה עם כל מיני עצים ופרחים וצבעים, ותפקידו היה לשמור על על המקום הזה, והמלאכים היו משרתים אותו, צולים לו, מטפלים בו. זה היה הגן עדן שהתורה מדברת עליה, עם נחלים, נחלים שמתפצלים, זה אין בעל שמיים נחלים ודברים כאלה, זה פה. אחר כך השם גירש את אדם וחווה משם, גירש אותם, ואז הם התקללו בכללה, בזעת הפך תאכל לחם וכו', וצער גילול בנים ולידה וכו'. ואחרי כל זה נגזר עליהם למות. מהיום שהשם גזר עליהם למות, דהיינו מהרגע שהם כבר, מהיום הראשון שהם נוצרו,
עכשיו יש כזה דבר שנקרא גן עדן בשמיים, ויש כזה דבר שנקרא גיהנום, עם שבעה מדורים. זאת אומרת, מה שדובר בתורה זה משהו אחר לגמרי מה שהיום אומרים גן עדן. זה לא אותו גן עדן. גם הנחש שמסופר שם, זה לא נחש רגיל שאתה רואה עכשיו זוחל פה על הרצפה. זה נחש קדמוני, עם רגליים, הוא היה מדבר. נחש עם רגליים, ככה, כמו מלאך. הסיפור הזה של פרשת בראשית, אנחנו לא יודעים אפילו אחוז להסביר ממנו. זה אחד הדברים הסתומים ביותר בתורה. בכלל, כל סיפור בריאת העולם. חז"ל אומרים, גם הרמב"ן, כמה שתעמיק בזה יותר, ככה תייצא יותר מבולבל. יש לזה אלפים של פרטים, אלפים, להבין איך זה עובד, קשה להבין. אז אנחנו רק מבינים את זה במעורבל, שיבוא משיח נבין. היום, נכון להיום, מי שנפטר, אם הוא צדיק, שמים את הנשמה שלו בעולם העליון, במקום שאנחנו קוראים גן עדן. ומי שרשע, או שחוזר בגלגול של כלב, או של בעל חיים, או של ילד אוטיסט, או של אנשים שהם רגילים, שיש להם עוד ניסיון לעשות את התיקון שלהם, ויש רשעים שנשלחים לכף הקלע, ואת נפש הרשע יקלענה בכף הקלע, ככה כתוב, שזה מקום נורא והיום עם סבל נוראי לנשמה, שמלאכי חבלה מקים בו יום ולילה ואין לו מנוחה והוא משוטט בחלל, בעולם. יש כל מיני עונשים לרשעים. מי שצדיק הולך לגן עדן. יום אחד יבוא משיח, אחרי שהוא ינקה את העולם מכל הרשעים בעם ישראל וכל הרשעים באומות העולם, אז הקדוש ברוך הוא יחזיר לעולם את כל הצדיקים שנפטרו מן העולם והם נמצאים בעולם העליון. זה מה שנקרא תחיית המתים. ורבים מישני עפר יקיצו. לא כולם, רבים. רק הצדיקים. יקומו חזרה לחיים, ואז העולם יהיה במדרגה של אדם הראשון לפני החטא. שזה מדרגה יותר גבוהה מהגן עדן בשמיים. יותר גבוהה. כי אין יצר הרע. כל הסבל שלנו היום בעולם שאנחנו נכנעים ליצר הרע. מידות רעות, רדיפת ממון, רדיפת נשים, רדיפת אוכל, כל המחלות, הצרות, הכל בא מהדברים האלה. לא יהיה את זה יותר. לא יהיה שנאת חינם, לא יהיה לשון הרע, לא יהיה גזל, לא יהיה רצח, לא יהיה לידות, לא יהיה איסורים, לא יהיה גלגולים יותר, נגמר הכל. אין יצר הרע. תאר לך, עכשיו בן אדם בא לשיעור תורה, הוא יושב שעה, הוא כבר מת לברוח. כל רגע בודק בטלפון, כל רגע מסתכל בשעון, הוא זז ככה בכיסא בעצבנות, נו כבר, מתי אתה גומר? הרקת אותנו. ברגע שיבוא משיח והקדוש ברוך הוא ישחק את השטן, אין יותר כוחות מתנגדים. אין. אין עייפות החומר, אין חוסר ריכוז, אין חוסר עניין בתורה. לא יש שום חומות בינינו לבין האמת, לבין הקדושה, לבין הרוחניות. זה כמו להבדיל, מיליארד אלפי הבדלות, להבדיל, כמו נרקומן שרץ בכל מחיר להשיג את המנה היומית שלו. הוא לא יכול בלי זה, הוא יהפוך עולמות, ירוץ ברחובות, יקבץ נדבות, ישבור מכוניות, יהרוג גם את אמא שלו בשביל זה. למה? זה כרגע הדבר שהוא לא יכול דקה בלעדיו. ככה אנשים יהיו צמאים וכמאים לתורה בלי שום מגבלות. זה יהיה עולם נפלא. תאר לך מה זה, לא יהיה בעיות של פרנסה, אף אחד לא צריך לעבוד, כלום. זה מה שיהיה העולם. הבנת מה זה גן עדן? כן, שם בסוף. כן, רגע, לא, הוא בסוף שם שעומד, כן. כן, בבקשה. דיברתי על זה, חצי שעה רק על זה דיברתי, על מגפת הרווקים שלא מתחתנים ועל מספר הגירושין שהולך וגודל כל חודש. והתשובה לשאלה הזאת, איך מתקנים את זה? קודם כל מתקנים את המידות.
מי שלא רוצה לתקן את המידות, אין לו על מה להתחתן, סתם איסורים יום יום יהיה לו. יום יום מלחמות, יום יום עצבים, יום יום רדיפת כבוד, יום יום אנוכיות, יום יום פגיעה הדדית, שנאת חינם, בעיות, מה צריך את זה? תגיד לי אתה. לא כדאי. כן, שמה. נגיע גם אליכם, רגע, כן. האם אנחנו לבד ביקום ומה? ואם כן? אין בשום מקום בתנ"ך שום דיבור על כוכבים אחרים אם יש שם בני אדם או לא. הדבר היחיד שמוזכר זה בתלמידיו של הרמב"ן לפני כ-700 שנה, שהם אומרים שרק בעולם שלנו יש אנשים עם בחירה כמו שאנחנו. יש שתי דרכים להבין את דבריהם. דרך אחת, זאת אומרת, יש עוד אנשים או יצורים בכוכבים אחרים, אבל הם רובוטים, כמו בעלי חיים, כמו חיות, אין להם בחירה. והדרך השנייה להבין את זה, שאין בכלל שום יצורים. בין ביש, בין באין, אין לזה שום נפקמין על העולם הזה. כלום, זה לא מעלה ולא מוריד שום דבר. בעולם הזה יש תכלית, יש תורה, השם שם אותנו כאן, מה שיש בעולמות אחרים זה לא מעניין יותר. הבנת? כרגע אני פה בניסיון ואני חייב להוציא מהניסיון הזה את המקסימום. כן, אתה שם, כן. אם אני לא טועה שהמשיח הוא היה אמור להיות הרבי מלובביץ'? מי אמר לך את זה? התלמידים שלו אמרו, זה לא כתוב בתנ"ך. כן, כן. כן? שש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 ש
בארצות הברית ובלוס אנג'לס ובניו יורק וירגישו כל מיני אסטרואידים שנופלים ויש שיטפונות ואינתיים עוד לא ראינו כלום. אבל זה כאילו, זה הכל בין השמיים. תראה, כרגע יש באינטרנט מיליונים של ספקולציות, מיליונים, בלי סוף. הבונים החופשיים, כוכב ניברו, יש תאי גזים בארצות הברית שמיועדים ליהודים, יש אין סוף דברים. אנחנו עזוב אותנו מהדברים האלה, אי אפשר לבנות תשתית חיים על סמך כל מיני שמועות שממציאים באמריקה. גם אומרים שם שממשלת ארצות הברית הפילה את התאומים והרגה את האזרחים שלה, ואומרים שכל מיני דברים כל יום קמים, חלק מהם נשמעים דברים הגיוניים. אם תתחיל להתעסק באלפי ספקולציות, לא תגמור עם זה. צריך להתרכז בתורה, תיקון המידות, יראת שמיים, יהיה כוכב, יהיה כוכב, לא יהיה, לא יהיה. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו. אלה שאומרים על הכוכב, הם רוצים, יש להם כמובן כוונה טובה, אדם שבא לתת שיעורים, הוא רוצה לקרב אנשים. הם כוונתם שיהודים מכל העולם יעלו מהר לארץ. זו כוונתם. סמויה או גלויה, אבל זו כוונתם. זה כל הסיבה שהם מדברים הרבה על הדבר הזה. כי הם רוצים שהיהודים של ארצות הברית יבואו לפה, שלא יפגע בהם אותו כוכב, כן? אבל בנביאים כתוב שהמשיח יקבץ את כל נתחי ישראל. זה אחד, הרמב״ם כותב, זה אחד משישה דברים שהמשיח יעשה. משמע שיבוא המשיח יהיה יהודי בכל העולם. אין חיוב שכולם יגורו פה ביום שיבוא משיח. הרי כתוב מפורש שהמשיח יקבץ את כל הגלויות. אז ממילא אני אגיד לך מסקנה, איפה תהיה זה פחות משנה. השאלה באיזה רמה תהיה שהמשיח יבוא. תהיה צדיק או רשע? תהיה צדיק באמריקה או רשע בארץ? מה אתה חושב אם תהיה בארץ רשע זה עדיף להיות על צדיק בחוץ לארץ? איפה שלא תהיה, תדאג שתהיה צדיק. כן? שם את, כן. הוא ברא כמה מה? זיווגים. כמה זיווגים? הגמרא במסכת סוטה אומרת
בגלגול הראשון הקדוש ברוך הוא הכריז לאדם מהו זיווגו, בת פלוני לבן פלוני. למה? בהתחלה של העולם כולם היו שווים, נשמות חדשות. צריך להתחיל בנגלה הראשונה להדביק אותם ביחד. אחר כך שבאים בגלגולים, אז כבר מזווגים לו לאדם זיווג אך ורק לפי מעשיו. כל הזיווגים היום, שום דבר זה לא גזרה על האדם. הכל לפי הרמה שלך. כמו שהגמרא אומרת, אמר ריש לקיש, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. פרוצה לרשע, צנועה לצדיק. אצל נשים אין כזה דבר צדיקה רשעית. אין. יש צנועה או פרוצה, זה הכל. אם היא צנועה היא צדיקה, אם היא לא צנועה היא רשעית. נגמר הסיפור. אצל גבר יש תורה ויש שבת ויש הרבה דברים אחרים. אצל אישה רוב התיקון שלה זה הצניעות. אם היא לא צנועה היא נכשלת מלכתחילה בניסיון של החיים. אבל אם היא צנועה, היא כמובן צריכה גם להיות שומרת שבת ובעלת מידות ויושר וחסד וכו'. אבל הכי חשוב זה הצניעות. והגמרא אומרת, תהיה צדיק, תקבל צדקת. זה הבחורה צנועה. תהיה רשע, תקבל פרוצה. רואים מכאן שזה אך ורק לפי המעשים, ולכן כדאי להתחזק לפני החתונה, שם בסוף. בעל מעשן בשבת? גם השם לא רוצה שהיא תעשן בשבת. זה יותר גרוע מבעלה. אסור לעשן בשבת, זה עבירה יותר חמורה מלרצוח בן אדם. מה עושים? צריכים להסביר לאישה שבכל פעם, קודם כל אישה בכלל אני לא מבין למה היא מעשנת. אני לא מצליח להבין למה אישה רוצה להתחיל לעשן בכלל. מאוד לא צנוע, מאוד מגיל. אבל גם גבר, מי רוצה להתחיל לעשן? להיות מכור לדבר הזה שהורס לך את החיים וכל הזמן אתה נודף ריח. מי שכבר מכור לזה, הדרך היחידה שהוא יפסיק, להסביר לו, אם עכשיו תדליק סיגריה בשבת, זה כמו שלקחת תינוק בן שנה והטבעת אותו עכשיו באמבטיה והרקת אותו. אתה מוכן להדליק את הסיגריה? לא, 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 כבוד הרב. עזוב, קח את הסיגריות. עוד שעה עוד פעם הוא רוצה להדליק. כבוד הרב, אכלנו עכשיו סעודה, אני מת לסיגריה. אתה זוכר את התינוק? עכשיו תדליק, זה כמו שהטבעת אותו ורצחת אותו. זה כתוב בתורה, זה לא אני אומר. העונש על הדלקת אש בשבת הוא עונש מוות בסקילה וקרת לנשמה לנצח נצחים בעולם הבא. זה עונש יותר חמור מהעונש של רוצח. אם השם נתן למחלל שבת עונש יותר גרוע מרוצח, סימן שבעיני השם לחלל שבת יותר גרוע מלרצוח בן אדם. לא שלרצוח זה עבירה קטנה, זה גם כן עבירה נוראית. נוראית. אבל זה קצת פחות מלחלל שבת. אין היום אחד שמחלל שבת בשוגג, איפה אתה חי? תביא לי חילוני אחד שמחלל שבת בשוגג היום. כולם יודעים, יש יום שבת והוא לא מעניין אותו, נוסע, עושה מה שבא לו, מה? אבל הוא לא מאמין. או, יש לו בעיה. שיבוא ויתנו לו הוכחות, לא מאמין, כן. קשה להגדיר את המילה צדיק היום, בגלל שלכל אדם יש תיקון ייחודי פה בעולם. למשל, אדם שהייעוד שלו להחזיר יהודים בתשובה, והוא לא רוצה. זה הרבה עבודה, זה הרבה עמל, זה נסיעות, זה עצבים, זה נשאר עם אנשים עד 2 בלילה כל לילה, זה הרבה עוגמת נפש. הוא מעדיף לשבת בכולל וללמוד כל היום תורה, תענוג, בגן עדן. מה גם יש מצווה יותר גדולה מללמוד מה? ככה הוא אומר. אדם כזה, כל החיים שלו זה שקר. כל היום הוא לומד גמרא. הוא היה יכול להחזיר 20,000 נשמות בתשובה, בגלל שהוא עצלן ולא רצה לעבוד, אז הוא נהיה אחד שיודע את כל הגמרא בעל פה. אבל השם ביום הדין יגיד לו שוטה, נתתי לך מתנה להשפיע על אנשים, להפנט אותם,
לעניין אותם בדעת, לקרב אותם אליי. נכון שזה חשוב ללמוד תורה וצריכים ללמוד כל יום, אז זה לא היה התכלית שלך. של מה נתתי לך את הכישרון הזה? או אחד שתפקיד שלו לכתוב ספרים. לכן לפעמים נראה שאדם הוא מאוד מאוד דתי, אבל הוא לא נוגע בייעוד שלו. הוא לא נוגע. ולפעמים, באמת בן אדם שנראה כזה חצי מודרני, הוא מאוד מאוד מקשים את התיקון שלו. דווקא השם רצה שהוא יהיה ביזנסמן, ושהוא יהיה ישר בביזנס, ושייתן הרבה צדקה, וזה עיקר על התיקון שלו. ואם הוא עושה את זה, הוא נחשב צדיק גדול. אבל, יש כמה קווים אדומים, שמי שעובר אותם, הוא בוודאי לא צדיק. מחלל שבת, לעולם לא יכול להיות צדיק. בועל נידה, אשתו לא הולכת למקווה. או שיש לו חברה ועושה את העבירות בלי מקווה וכו', זה איסורי כרת, זה אחד כזה לא יכול להיות צדיק. אדם שאוכל נבלות וטרפות, אוכל בשר לא כשר, דגים לא כשרים, שרימסים, כל הדברים האלה, אחד כזה לא יכול להיות צדיק. זה בעניין של גבר. אם הוא עושה עבירות מפורסמות, הוא לא יכול להיות צדיק. אבל אין אדם מושלם. אדם פה ידבר לשון הרע, פה לא יתפלל, פה כל מיני דברים כאלה, זה לא אומר שהוא נהיה רשע. האופן הכללי, אם הוא שומר את המצוות העיקריות והוא נוגע בתיקון שלו, הוא צדיק, גם אם הוא לא מושלם. ואם הוא חס וחלילה עושה את העבירות החמורות האלה שמניתי, ואצל אישה הכי חשוב זה צניעות, אם היא מסתובבת עם מכנסיים, חצאיות קצרות, שרבולים קצרים, פתוח, חזה בחוץ, פתוח בגב, נעלי עקבים, כל הדברים, דברים צמודים לגוף, דברים שקופים, אין שום סיכוי שהיא צדקת אחת כזאת. היא מחטיאה את הרבים, היא לא יכולה לעולם להיות צדקת, מחטיאה הרבים, כתוב עליהם דברים נוראים, נוראים בתורה. אישה שמחטיאה את הרבים, השם ירחם על הגורל שמה שיעלה בגורלה. לכן היא לא יכולה להיות צדיקה. אם היא שומרת צניעות והולכת למקווה עם נשואה ושומרת שבת ואוכלת כשר, שזה קל מאוד, היום כמעט הכל פה אפשר להשיג כשר, היא כבר במדרגה גבוהה מאוד האישה הזאת. אם היא שומרת שבת, צניעות, מקווה מה שצריך ואוכלת כשר, היא במדרגה גבוהה מאוד האישה הזאת, במיוחד בדור הזה. כן, אתה כן. זה יכול להיות שפאה היום חיבוק מאוד גדול בין ספרדים לאשכנזים, כבר נושא של כיסוי ראש. הכיסוי ראש, אם זה כיסוי ראש או פאה, זה לא מחלוקת בין ספרדים לאשכנזים, זה טעות מאוד רווחת. בגלל שהיה חכם עובדיה יוסף זצ"ל שהיה מאוד מתנגד חריף לפאות, ויש אצל האשכנזים כאלה שמתירים פאות, כגון הרב משה פיינשטיין ואחרים, אז יצא כאילו של האשכנזים מותר פירות ולספרדים אסור פירות. שטויות, זה לא נכון. יש רבנים גדולי עולם שאוסרים פירות, כגון הרב עובדיה, הרב ווזנר, היה בבא סאלי בזמנו, שהם היו מאוד נגד. ויש רבנים גדולי עולם שמתירים לכתחילה פירות, בתנאי שהן צנועות. ביניהם הרב משה פיינשטיין גדול עולם, הרבי מלובביץ', הרב בן ציון אבא שאול, ויש עוד רשימה ארוכה של רבנים שמתירים פאות. עכשיו, אישה שרב שלה הוא רב משה פיינשטיין, או הרב בן ציון אבא שאול, או כל או חבדניקית שהרבי שלה זה הלובביץ' הרבי, הם הולכים לשיטתו בהכל, מותר לה גם לסמוך עליו בזה שהוא יתיר פאות. אבל לא לשכוח, אף רב לא יתיר את הפאות של היום. הארוכות, הגרנדיוזיות האלה, 50 צבעים, זה אין אף אחד שיתיר. לכן אם אישה חושבת שבגלל שהרבי מלובביץ' יתיר פאות, או הרב משה פיינשטיין, או חכם בן ציון, ועכשיו היא סומכת עליו שהיא תגיע לשמיים, יגידו לה, מה זה הפאה הזאת? אז היא תגיד, אני הלכתי לפי חכם בן ציון, הלכתי לפי רב משה פיינשטיין, יגידו לה, כן, כן, בוא הנה רב משה פיינשטיין, בוא בבקשה. אתה אי פעם איתרת כזו פאה? אגיד לך, סבי שלום, שומו שמיים. דיברתי על הפאות הקצרות וכו'. דרך אגב, רוב אלה שהתירו פאות, הם בכלל לא התירו פאות שיער אמיתי, רק סינתטי. הרבה מהם לא התירו. והסיבה שהם התירו פאות, בגלל שלפי הזוהר, אסור שאפילו שערה אחת מראשה של אישה יצא. כלום. ושאישה שמה כיסוי ראש, הרמטי, תמיד יוצאים כמה שערות, קצת מפה, קצת משם, מאחורה קצת.
קשה מאוד לחסות לגמרי את כל השיער עם כיסוי ראש. מספיק שכאן השערות יוצאות במשך היום פה ושם, היא נכשלת בגדול, לפי הזוהר זה עבירה חמורה. לכן הם העדיפו שיהיה לה הכל מכוסה בפאה, שאף פעם לא יראו שיער ראשה, שערות ראשה. עכשיו אני אלמד אתכם כלל חשוב מאוד ביהדות שהרבה לא יודעים אותו, במיוחד חרדים. ביהדות צריך סובלנות. מה זה סובלנות? צריך לכבד דעות אחרות בתורה של גדולי העולם שהם לא הרבנים שלך. אם חכם עובדיה יוסף זצ"ל שהיה גדול עולם, הוא הרב שלך ואתה הולך לשיטתו בכל, יבוסם לך. יש לך רב גדול שהיה מגדולי הדור והוא שיטתו בכל מיני דברים, זה א' ככה, ב' ככה וכו'. אין שום בעיה, אתה הולך לשיטתו. עכשיו, בדברים מסוימים הוא התיר ואחרים אסרו. דברים מסוימים הוא אסר ואחרים התירו. תלמד לכבד גם גדולי עולם אחרים. הרב משה פיינשטיין גם היה גדול בתורה, וחכם בן ציון גם היה גדול בתורה, והחזון איש גם היה גדול בתורה. כל אלה האנשים הם גדולי עולם. לכן, ברגע שאתה רואה אישה או איש שעושים משהו שבשיטתך זה עבירה, אפילו חמורה, אבל אתה יודע שיש איזה גדול עולם שמתיר את זה. למשל הרב שלום משש, שהוא הרב הראשי של מרוקו, גם כן היה גדול עולם, נפטר כמעט בגיל 100, הוא לכתחילה התיר את זה בלי שום בעיה בכלל. הבנתם? הוא גם התיר יותר מזה, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. בכל אופן, מה הנקודה? לבוא ולהגיד, רשע, רשעית, מה את הולכת עם פאה? זו טעות חמורה. ברגע שאתה אומר לה את זה, אתה מבזה את הרב משה פיינשטיין, אתה מבזה עוד רבנים אחרים שהתירו ושאנשים שלהם לבשו פאות. זה עניין מחלוקת הפוסקים. כמו בבמר, מה אתה חושב? בשר של אשכנזי זה גלת כשר, וספרדי זה טרף. אז מה, עכשיו אשכנזי שאוכל את זה תתחיל לקרוא לו רשע? ראש ישיבה, תלמיד חכם עצום, הוא לא אוכל בית יוסף חלק. הוא אשכנזי, מותר לו לאכול גלת כשר. עכשיו אתה ספרדי, בעל תשובה יומיים. אסור לך לאכול את מה שהראש ישיבה אשכנזי אוכל. זה מחלוקת הפוסקים. אז עכשיו בגלל שאשכנזי אכל את זה, מה תקרא לו רשע עכשיו? איפה הגענו? אז מה נשאר עוד? צריכים סובלנות. יש בעיה היום. כל אחד שהוא לא לשיטתך, שמים עליו איקס. זה לא עובד ככה. התורה יש לה הרבה פנים, 70 פנים, מחלוקות, עניינים. בית שמאי, בית הלל, חלקו בכל סוגיה וחיתנו את הילדים שלהם אחד עם השני. כי הם ידעו להתעלות מעל האגו ומעל הכבוד העצמי. הם ידעו, זו תורה וזו תורה. זו שיטתי, זו שיטתו. אני גדול עולם, הוא גדול עולם. הבנתם? זה היה יופי שביהדות, כן? מה הם עשרת הדברים הכי חשובים ביהדות? לגבר הכי חשוב זה לימוד תורה יומיומי. בלי זה לא מתקדמים בכלום. לימוד תורה כנגד כולם. דבר שני, שמירת שבת. דבר שלישי, תיקון כל המידות. גאווה, כעס, כבוד, כל הדברים האלה צריך להילחם בזה יום ולילה. זה הדבר השלישי. אכילת כשרות, לא לגעת במאכלות, טרפות, כל הדברים האלה. שמירת העיניים וההתנהגות, זרע לבטלה, כל הדברים האלה, עבירות עם בחורות רווקות וכו', מקווה, חוסר טהרת משפחה, כל מה שקשור לעבירות מין, זה גם כן חשוב מאוד. עשיית חסד, עזרה לזולת, אהבת ישראל, אלה דברים חשובים מאוד. אבל מעל הכל, לימוד תורה, כי כתוב, מאור שבא מחזירו למוטב. אם אדם לומד כל יום תורה, לאט לאט הכל יתוקן אצלו. ואם אדם לא לומד תורה, הוא לא יחזיק מעמד. אצל נשים, צניעות מעל הכל. אחרי זה שמירת שבת. אחרי זה, דרך אגב, אצל גברים גם צריך טוב להוסיף תפילה. יום יום, תפילה, מעומק הלב, זה גם כן חשוב מאוד. אצל נשים, הכי חשוב צניעות. אחרי זה שבת, אחרי זה אכילת כשרות וכו'. צניעות אני כבר כולל בתוכו טהרת משפחה לאלה שנשואות, כיסוי ראש וכו', כן? אכילת מאכלות כשרות, תפילה, שזה גם כולל בתוכו תהילים, חסד, גידול הילדים לתורה, ליראת שמיים, אלה הדברים החשובים אצל האישה. ואמרתי לך מה אצל הגבר. דבר נוסף, שלום בית.
מאוד לכבד את אשתו, בכל מצב, לכבד, לעזור, נושא בעול עם חברו, לא עכשיו ככה לנצל רק וזה, ולבזות. גם אישה צריכה מאוד לכבד את בעלה, אבל תדע לך שזה בעיקר תלוי בגבר. אם הגבר מבליג, מעביר על מידותיו, מכבד את אשתו כמו מלכה, לא קמצן, קמצנות זה גם מחלת נפש, הוא לא קמצן איתה, היא בורחת כמו פרח, והיא מניבה הרבה עונג לבעלה. ואם הוא מדכא אותה ומתנהג אליה באכזריות וקמצן וכל דבר בודק מה היא קנתה וכו', הוא ממית אותה עוד בחייה, ומי שמשלם את המחיר זה הוא. הוא בסוף משלם את המחיר. והגמרא אומרת, אתם רוצים להתעשר, תכבדו את הנשים שלכם. זה רק פרס אחד קטן על דבר כזה, כן. אדם שהקו שלו זה הרב עובדיה יוסף. כן. אפשר לו לנסוע לאומן בראש השנה? לא. גם אם לא הרב שלו זה הרב עובדיה יוסף, אסור לו לנסוע לאומן בראש השנה. למה? כי זה נגד שולחן ערוך. בשולחן ערוך יש שלוש היתרים לעזוב את הארץ. אני מדבר על אלה שחיים פה בארץ. ולנסוע לקברות צדיקים בחוץ לארץ זה לא אחד מהשלוש. ויש עוד דעה בגמרא שזה ארבע, שזה למכור סחורתו, גם זה לא קברות צדיקים. לפי שולחן ערוך אסור לעזוב את הארץ אלא לארבעה דברים בלבד, וקברות צדיקים זה לא אחד מהם. ארבעה זה לשאת אישה, הוא לא מצליח, אין פה נשים, הוא גר עכשיו במקום מסוים ואין שם נשים לגיל שלו, אין כלום, והציעו לו שידוך ספציפי בדודה שלו בקנדה, וכבר ראו תמונות והכל נראה טוב ודיברו בטלפון, ורק צריכים ללכת 2-3 פגישות ולהתארס. על זה מתירים לעזוב את הארץ. דבר נוסף, להציל יהודי בבית סוהר אצל הגויים, פדיון שבויים. דבר שלישי, רמת התורה בחוץ לארץ היא יותר גבוהה מפה. פה אין מישהו שילמד אותו ברמה שלו. בחוץ לארץ יש רב גדול עולם שהוא רוצה ללכת ללמוד אצלו בישיבה, זה מותר. ויש אומרים למכור סחורתו. נתקעת עם יהלומים של עשירים, כולם פה עניים, אף אחד אין לו כסף לקנות את היהלומים האלה, אתה צריך לנסוע למנהטן, למכור את זה ליהודים העשירים לשבוע, שבועיים ולחזור, זה יש מחלוקת אם מותר או לא. נגיד שמותר, זהו, אין שום היתר אחר. תראה את ההרצאה שעשיתי לפני כמה ימים ברמת אביב, דיברתי על זה 20 דקות בסוף, למה אסור לנסוע לשם, שם אני פירטתי את הכל. תראה את זה ותראה בעצמך. דרך אגב, מה שאני אומר זה לא מוריד כמו זה מכבודו של רבי נחמן. אני לא מדבר נגד רבי נחמן, כמו שהרבה מנסים לסכסך ולהגיד. בדף שלי בפייסבוק כמעט ואין יום יומיים שאנחנו לא מכניסים מאמרים בשמו. מה? זה מה שמספרים לך. בספר העיקרי שהוא כתב אין מילה לבוא אליו. להפך, שם כתוב מפורש לא לבוא אליו. קשה להגיד את המילה עבירה, כי יש אנשים שזה מצווה בשבילם ללכת. למשל, יש אנשים, בקושי הם שומרים שתי מצוות. ברגע שהם ילכו לשם עם המון אנשים דתיים, ישמעו תפילות, שירים, זה יכניס אותם לאורות. אז אדרבה, הרי המטרה של כולנו שכל יהודי יתחזק ויחזור בתשובה. בוא נגיד ככה, שאם כל יהודי שהיה בא אליי, אם השם היה נותן לי איזה רוח הקודש לראות שעל ידי שהוא ייסע לשם הוא יחזור בתשובה, אני גם הייתי משלם לו את הכרטיס. הבנת? זה היה מציאות. כן, שם. את קצת ערבבת, את אומרת שאת חוזרת בתשובה כבר כמה שנים וכל המשפחה של החילונים ואת דואגת איך תתחתני, מה הקשר בין הדברים? לא הבנתי. קודם כל זה שאת חוזרת בתשובה, את צריכה לחפש מישהו שהוא חוזר בתשובה בלי קשר למשפחה שלה. בעלי תשובה יודעים שהם מכירים בחורה, האבא שלה לא בדיוק הרב עובדיה, כן? הוא כבר יודע את זה מראש. אז זה לא בעיה, תמצאי מישהו שגם ההורים שלו לא בדיוק, איך אומרים, מושלמים. עכשיו, לגבי איך את חיה עם המשפחה שלך שהם לא דתיים, צריך הרבה סבלנות, צריך הרבה תפילות, וצריך לתת להם דיסקים. דיסקים מצילים פה ים של אנשים כל חודש.
כל חודש, אתם יכולים לשאול את אבישי, כל מקום שאנחנו הולכים, אנשים באים, תמונות, צילומים, בכל פינה בארץ, במקומות, בתוך בית הסוהר, אנשים שומעים דיסקים יום ולילה, ורואים על מסך. הדיסקים הגיעו לכל פינה, הם החזירו פה עשרות אלפי אנשים בתשובה בשנתיים האחרונות, עשרות אלפי. הם יכולים גם להשפיע על המשפחה שלך. אין כזה דבר, תשימי את זה על המסך, או תשימי את זה בטט בבית, והם לאט לאט יתחילו לשמוע. שמעתי על עשרות מקרים שהבעל התנגד או האישה התנגדה, ושמו את זה באוטו, והם שתקו, ופתאום אמרו, בואי נה, זה דווקא מעניין, לא ידעתי שזה ככה. תשים, תשים. ובסוף היא נהייתה יותר דתייה ממנו. תנסי. עוד שאלות, כן. כן. דוגמה אישית, את יכולה להגיד את זה בשתי מילים, דוגמה אישית משפיעה על הסובבים אותך. הבנת? למשל, יש אחד שאני זכיתי לקרב את שני הבנים שלו, ואחד מהבנים שלו הוא נהיה אחד מהדרשנים הגדולים היום בארץ. אבל לפני שהוא נהיה דרשן גדול, בהתחלה האבא לא ראה את זה בעין טובה, שעכשיו שני הבנים שלו פתאום נהיו חרדים. שומעים, אחד היה חרדי עוד לפני שהכיר אותי, אבל עכשיו הוא נהיה כביכול, אז בהתחלה הוא לא כל כך שמח, אבל עכשיו הוא מתמוגג מכל רגע. בפעם האחרונה שהתראינו לפני שבוע שבועיים, הוא בא לוחץ לי את היד, אומר לי, תראה מה עשית לנו. בהתמוגגות. למה? הוא רואה תוצאות, הוא רואה איך הבנים שלו נהיו. אז לכן, זה דוגמה, הרמב״ם אומר שיש שם שמיים מתאהב על ידך, על ידי ההתנהגות שלך, הרבה אנשים ירצו להיות כמוך. יפה, כן. זה מצווה גדולה מאוד להחזיר את גרושתו, זה בתנאי שהוא לא כהן. אם הוא כהן הוא כבר התגרש, הוא לא יכול להחזיר את גרושתו, גם אמרי גרושה. אבל מי שהתגרש וסוף סוף קיבל שכל אחרי, ועכשיו הוא יכול, איך אומרים, לתקן את המעוות ולהתחתן מחדש עם אשתו, זה מצווה גדולה. חייבים להתחתן, אי אפשר לגעת באישה אלא אם כן היא נשואה אליך. קנית אותה על ידי חופה וקידושין. אי אפשר לגעת באצבע של אישה, אפילו להסתכל אסור, אלא אם כן היא אשתך. אז מצווה. מצווה לגעת, לחבק אותה, לנשק אותה, לתת לה אהבה, הכל מותר עם אשתך בזמן שהיא לא נידה. אדרבה, השם אוהב את זה. אבל נשים זרות, אסור להסתכל עליהן אפילו, קל וחומר לא לגעת בהן, כן? אתה. כבוד הרב, נגיד עכשיו יש בחור, סבבה, הוא חוזר בתשובה. עכשיו הוא שאמר על עצמו, שהוא החילוני, שאמר על עצמו, כי הוא ידע כמה זה חשוב לו, לא להיות עם בחורה, סבבה? ואז מיד הדתי וזה, ואז החתונה לא היה עם בחורה, סבבה? אתה אוהב סבבה. נו. השם שלו הביא לו 100% בתולה, או שהוא חייב להתפשר על זה? תראה, אישה בתולה ואישה שאינה בתולה, אישה בתולה עדיפה על זאת שאינה בתולה. ככה כתוב בתורה. הערך שלה, הערך שלה בעיני השם יותר גבוה. אבל אישה שאינה בתולה, שחזרה בתשובה אמיתית, והיא צדקת וצנועה וכולי, היא מחזירה את עצמה למצב כמו שהזאתי השנייה. לכן, שים לב טוב, אם זה לא היה ככה, יהושע בן נון לעולם לא היה מתחתן עם גיורת שהייתה פרוצה. תחשוב על זה. הרב הכי גדול בעולם אחרי משה רבנו,
הוא מתחתן עם אחת שלפני כמה חודשים הייתה גויה והייתה פרוצה. לא הייתה לא בתולה. לא בתולה, לפעמים זה היה לה רק חבר פעם אחת וזהו. לא 500. פרוצה זה משהו הרבה יותר גרוע, נכון? ואתה רואה שיהושע התחתן איתה, זה סותם תפיות לכל מי שמערער על זה. אבל, עוד פעם, זה לא אומר שזה פשע בעיניו אם הוא רוצה להתחתן רק עם אחת שגבר מעולם לא נגע בה. אבל אם בגלל זה הוא לא מתחתן, הוא טועה בגדול. וראיתי כבר אנשים כאלה שבגלל זה לא התחתנו ונשארו רווקים לנצח. הוא גם לא יכול לדעת, אולי השם רוצה שהזיווג שלו תהיה דווקא הבחורה הזאת שהיא בעלת תשובה ושאינה בתולה. אבל היא כבר 6 שנים צדקת משהו משהו. והיא היחידה שמתאימה לו בעולם כרגע, ברמה שלו. והוא מתעקש על בתולה, והיא יכולה לבוא לו בתולה, אבל היא לא ברמה שלה. היא פחות ממנה, מבחינה רוחנית. והוא מתעקש על זאת, והשם רוצה, לא, זאת היא מתאימה להיות הרבנית הבאה. אתה הולך להיות גדול הדור, והיא תהיה הרבנית, לא היא. הבנת? הלאה. או, יש גם למעלה אנשים. יפה, נו. לבחור הדתייה, להתחתן עם בחור שהוא גם עובד וגם עובד. זה עניין של חוסר אמונה או לא? לא. היום אומרים את זה כאילו... יש בארץ דבר מאוד מעניין, ציירו פה סטיגמה שמי שעובד ולומד הוא לא שווה. בעיני השם הוא שווה הרבה מאוד. בן אדם שלומד רציני כמה שעות כל יום ואחר כך הולך ועובד למחייתו ומרוויח את פתו בכבוד ולא אוכל מן הצדקה, הוא צדיק גדול. רק יש בעיה. מהי הבעיה? היום קשה מאוד לעבוד בלי לרדת ברוחניות. קשה מאוד, כי כל מקום עבודה שאתה הולך היום לעבוד, יש כל כך הרבה פריצות, וכל כך הרבה כפירה, וכל כך הרבה דברים נגד האמת ונגד השם, שבודדים הם האנשים שיכולים ללכת לעבוד ולהישאר באותה רמה. בודדים. בדרך כלל זה מוריד את הבן אדם. לכן, אם אפשר לעבוד בעבודה שהיא בחדר סגור, או על מחשב במשרד, במקום שאתה לא בא במגע עם אנשים שהם אויבי השם, אז ודאי שאין בעיה. אבל אם אתה צריך ללכת לעבוד במקום, חוסר צניעות, אתה עובד באיזה חנות, כל רגע נכנסים אנשים לא לבושים, כל רגע דברים כאלה, זה מוריד לך את הזה. לכן אני אומר, בגלל זה עדיף להתחתן עם בן אדם שכל היום לומד. לא בגלל שללמוד כל היום זה עדיף על חצי חצי, לא. אבל בגלל שבדרך כלל זה יעשה את הבן אדם יותר צדיק, בגלל זה כדאי יותר עם אחד שלומד כל היום. אבל... מה? אז פרנסה, אמא חינוך ילדים לא יכולה... זה עוד בעיה. בכתובה כתוב שהוא יזון ויפרנס אותה, ובסוף הוא מפיל עליה את כל התיק. אז צריך לפרנס אותה. גדולי עולם ששאלו אותם, הם אמרו, התפקיד של פרנסת הבית היא עליך, לא על אשתך. אבל מה? בזמן שיוצאים לשידוכים, הבחורי ישיבה שואלים את האישה, את מוכנה לפרנס את הבית? אני רוצה לשבת ללמוד. אם כן, אני אתחתן איתך. אם לא, אני לא רוצה אותך. והיא רוצה אותו, אז היא אומרת כן. אבל אחרי 3-4 שנים, שכבר ילדה ילד 2, זה עבודת פרך, זה ממוטט אותה. לכן אני תמיד אומר לבנות במדרשייה, צאו מהדמיונות. אין כזה דבר בן תורה לפני שאתם באמת מבינות מה זה בן תורה. תפסיקו עם הדמיונות האלה, אני אספר לכם מה זה בן תורה. בן תורה זה לפעמים לא יהיה אוכל בבית. ואתה עבדי עד 5, ואחר כך תרוצי לקחת את הילדים מהגן ומהבית ספר ולבשל ארוחת ערב ולרוץ לקניות ולרוץ לבנק ולרוץ לדואר וכל הדברים האלה, והחיים יהיו קשים מאוד, ולהכין שבתו ולהכין את המשפחה שלו. את מוכנה לזה נפשית? הרבה מהם מתחילות לחשוב, לא. אז מה את סתם מדקלמת? בין תורה, בין תורה, אני רוצה לעבוד, אני רוצה לפרנס. חודשיים אחרי החתונה היא מתמוטטת נפשית. זה לא פשוט. אז מה שביל הזהב? שביל הזהב, עוד פעם, אין בזה שביל זהב. הכל תלוי בבני אדם. יש נשים חזקות, הן יכולות לעשות את זה. יש נשים שזה סתם דמיונות, הן לא יכולות. אין, לא יעזור, הן יכולות להגיד שכן. הן באמת רוצות. אחרי חודשיים תראי שהן לא יכולות לעמוד בזה. אין מה לעשות. אבל ברגע
שהאישה לא יכולה לעמוד בזה, הגבר מחויב לפרנס את הבית. מחויב. העול הוא עליו, הוא חתן על זה בכתובה עם שני עדים. זה צריכים לדעת. עוד שאלות לפני שמסיימים, כן? אמרתי שאבון חמור זה לגעת בנשים. כל בן אדם שנוגע היום באישה יהודייה היא גם כן נידה, לא לשכוח. אבון אחד זה לגעת בה, זה עבירה אחת מהתורה, והעבירה השנייה עכשיו שהוא נטמע מהנידה שהוא נוגע בה. הרמב״ם אומר שהשוטים, הטיפשים, שלא עושים עבירות עם נשים, לא שוכבים, לא עושים כל מיני נגיעות, אלא רק מסתכלים על נשים. הם סוברים לתומה, מה כבר עשיתי? הרי אני לא אגע ואני לא אעשה עבירה, אני רק מסתכל. והרמב״ם אומר שזה איסורים חמורים דאורייתא. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. להסתכל על נשים ולהתגרות, לגרות את היצר הרע, זה עבירות מהתורה. הרבה יותר גרוע מלאכול חזיר. הרבה יותר גרוע. הוא מלביש ערומים. לא שומע. מלביש ערומים, נכון? מלביש ערומים. זהו. יפה מאוד. ענית לו, הנה. רגע, אתה כבר דיברת, בבקשה, כן. כן. תראה, אנחנו 777 עכשיו, 5777, זאת אומרת, 23 שנה יש לקראת שנת 5800. יש חשבונות בחז"ל, באלף השישי ולא בסופו, כתוב, האלף לך שלמה ו-200 לנוטרים, חז"ל עשו חשבון על הפסוק הזה, שלפחות 200 שנה לפני סוף האלף השישי יבוא המשיח. דהיינו עוד 23 שנה, כיוון שאני רואה פה הרבה צעירים וצעירות, אז כנראה שרובנו עוד נהיה בעולם בזמן שזה יקרה. השאלה באיזה רמה נהיה. מי שיהיה מחלל שבת לא יזכה לראות משיח, שיהיה ברור לכולם פה. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אבל לא סתם גוי, גוי שעובד אלילים, עובד כוכבים ומזלות. יש גויים שהם לא עובדי עבודה זרה, גויים צדיקים, הם יותר טובים ממנו. הוא כמו הגויים שעובדי אלילים, שאם הוא נוגע ביין צריכים לשפוך את זה לשירותים. כזה גוי הוא. ואפילו לא קוברים אותו בחלקיים יהודים, עד כדי כך. לכן שיבוא משיח אין לו סיכוי בכלל. מי שבועל נידה, זה עבירות של קראת, אין לו סיכוי. מי שאוכל נבלות וטרפות בשיטה, לא מדובר שנכשל פה ושם בלי כוונה או ברגע של תאווה פה ושם, מדובר בשיטה, קבוע. כל היום אוכל נבלות ושרצים וכו', גם כן הוא בבעיה חמורה. ומי שגנב גדול וגונב כספים ומרמה אנשים, גם כן הוא בבעיה גדולה. יש דבר כזה תינוק שנשבע. יש יהודים שגדלו בקיבוצים, להורים שבחיים שלהם הם בעצמם לא למדו כלום, והכילו אותם את כל הלוקשים שבעולם, והם לא יודעים שום דבר על היהדות. אלה תינוקות שנשבו. כל מיני רוסים שגדלו בסיביר, בכל מיני מקומות נידחים, חלק מהם ברית מילה אפילו לא עשו להם. רוב היהודים בעולם, בעיניי אין שום ספק, הם רחוקים מלהיות תינוקות שנשבו. רחוקים. יש כמובן כאלה, אני לא אומר שלא, אמרתי לך, אחד שגדל הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע שהמילה שבת זה משהו חשוב אפילו, הוא לא יודע מי זה אברהם, יצחק ויעקב, הוא בחיים שלו לא שמע על התורה, מעמד הר סיני, הוא לא יודע מה זה ברית מילה אפילו, כלום, זה התינוק שנשבע. חילוני ממוצע פה היום, כל פעם שנכנס לאינטרנט הוא רואה את הפרצוף שלי בצד. ביוטיוב. אם לא אני זה עוד 50 דרשנים אחרים. מה, מהסקרנות אתה רוצה להגיד שהוא לא לוחץ? תכלית החיים, בוא נראה מה הרשע הזה אומר. כן? לוחץ בו, מחלל, עונשו של מחלל שבת. מה, אתה חושב שהוא לא ראה את זה? הוא רואה, הם רואים הכל. מה, הוא לא רואה רבנים, הוא לא רואה תוכניות בטלוויזיה על היהדות, הוא לא ראה את הוויכוח שלי עם אמנון לוי? החילונים כתבו, אמנון, החילונים, אמנון יצאת פרייר.
אחד כתב שם, רק תגובה אחת זכורה לי חזק, אחד כתב שם, אני מתעב רבנים ושונא דת שנאת מוות, אבל אני חייב להודות שהרב קרא אותו מגזרים. אני בטוח שלתגובה הזאת אמנון עד היום לא נרדם. הבנת? אז אנשים רואים, אז איזה תירוצים יש להם? כן. אם זה מישהו שקרוב לך, תציע לו פרס. אם תראה את הדיסק הזה, אני נותן לך 100 שקל מתנה. הוא ירוץ מיד לראות. ואם לא, תציע לו 200. לכל אחד יש מחיר. שווה לך, אל תדאג. אם תציל אותו, זה כבר שווה לך מיליארד. זה יופי של השקעה, 100-200 שקל. הוא יישב, יראה תורה ומדע או תכלית החיים. הוא יחזור בתשובה. ב-100-200 שקל יצל את הנפש. זה גדול, כן? עוד הרב, יש לי גם שאלה וגם עצה. אבל בלי סבבה. אוקיי. כן. נוגע לעצה. כן. עכשיו, אתה עושה כל ההרצאות שלך, מדבר מאוד לאט. סבבה? אני מדבר לאט? הגזמת. רגע, אז אני רוצה להגיד זה. נו. רוב האנשים שצופים בהרצאות שלך, צופים את הדרך היוטיוב. כן. יש שם אפשרות? לעשות כפול 1.5. כן, בדיוק. ככה אני רואה דרשות, כפול 2-3. אני, זה לי כאילו, ימים שראיתי 7 הרצאות שלך ביום עם השיטה הזאת. מצוין. זה כאילו, וכל אחד צריך באמת להשתמש בזה. אז עצה טובה מידידנו המלומד, כל מי שחושב שאני מדבר לאט מדי בשבילו, שביוטיוב יש שיטה לראות את הווידאו במהירות של כפול 1.5. זאת אומרת, דרשה... הוא לא מדבר לאט, הוא מדבר מאוד מהר. אני לא יודע. דרשה של 1.5 יורדת לשעה. חסכת 0.5 כל יום, זה נהיה אלפי שעות במשך החיים. זה אפשרות אחת. מה הדבר השני? אז השאלה היא, בנוגע למחזור הירח. כן. כן. אז יש לי חבר שהוא בא ו... לא יודע, אמרה לי כל מיני דברים שהבבלים חישבו את זה וכל מיני דברים כאלה, אמרה לי תבליטים שמראים איך הם חישבו, גם חישוב באינטרנט, אני לא יודע, כל מיני דברים שהם... תראה, יש אפיקורסים שהמקצוע שלהם זה להונות את העולם. הם יעשו הכל כדי למנוע מהאנשים להשתכנע שהתורה היא מבורא עולם. למשל, הם יביאו לך כל מיני נבואות מנוסטרדמוס והכל הם, כל מיני נוכלים כתבו אחרי שהמאורעות קרו כאילו שנוסטרדמוס חזה את זה. למשל נוסטרדמוס מתוך מיליון מילים שכתב אחד מהם היה היסלר. היסלר אמרו הנה אתה רואה נוסטרדמוס ידע שיהיה היטלר. אתה מבין? זה לא ראיות נגד. גם לגבי חישוב שיטת הירח זה נכתב בתלמוד, הלכה למעשה, איך מחשבים את עיבור החודש. לבבלים לא היה שום עניין לחדש את הירח, זה לא נוגע להם להלכה, אף אחד בעולם לא מעניין אותו אם הירח זה 29.53089899 או 90. אתה חושב שיש איזה בבלי לפני 2600 שנה שעניין אותו הדבר הזה? לא, לא, תחשוב בהיגיון פשוט. לנו ליהודים זה חשוב כי ראש חודש אצלנו הולך לפי הירח וההלכה נקבעת לפי זה. אבל הבבלים, תן לי סיבה אחת למה הערבי בבבל אכפת לו אם הירח מתחדש שנייה יותר או שנייה פחות. תסביר לי למה. אני אומר שאני מבחינתי, התורה האמת, אני שואל את השאלה הזאת כי אני רוצה לוקח לו אחר. תענה לו ככה, כמו שהוא אמר. אני אתן לך בשבילו. כן, אבל... קופי פייסט. תגזור ותדביק. כן. בסדר, ויקיפדיה גם כתוב עליי שאני מכחיש שואה, אז מה? יש הרבה דברים שאבו מאזן קוראים לי. מכחיש שואה, הבנת? 500 דרשות עשיתי על השואה, סיפורים, עניינים. זה, אמרו לי מכחיש שואה בגלל שדיברתי על ההתבוללות 150 שנה לפני השואה. שהרבה לא היו יהודים לפי ההלכה. כולם יודעים שזו המציאות.
וכולם שקרנים וממשיכים להכחיש בתקשורת, למה? כי טוב להם להגיד שמתו 6 מיליון, טוב. מה, אם נגיד שרק מתו 4, זה ממעיט מהאסון, אז פחות נוכל לנגן לעולם על הדבר הזה. ואני מדבר על זה שיהודים כמעט כולם מתחתנים עם גויים, 85% מהשמות כהן באמריקה הם גויים. כהן, יוסף כהן, גוי, משה כהן, גוי. אמא שלו גויה, אבא שלו יהודי, ישראלי. התחתן עם גויה, הביא 4 ילדים, השם שלהם כהן, כולם גויים. והם מתחתנים כולם עם גויות, וכל אחד מביא 4 ילדים, הנה נהיו 16 גויים ממשפחה אחת בדור אחד. מה עושים? זה הסוף של עם ישראל, זה מה שעושים. ברכות למד בית. רבן מיגן אומר שאתה מחזור עליה. כן. אז אתה קודם אמרת שדברים בתלמוד, איך תחשבים? נכון. כל ילד, אולי נגיד איפה? הגמרא במסכת ברכות עמוד למד בית אומרת, אין חידושה של לבנה פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי השעה ו-73 חלקים. החשבון 29.530590, זה החשבון. לא, אין דרך לדעת, אנחנו לא מדענים, תבין. חז"ל לא היו מדענים, עושים מדידות, טלסקופים, לוויינים. חז"ל, הם אף פעם לא טענו שהם גילו משהו מעצמם. ראית פעם אחד מהחכמים שלוקח קרדיט על התגליות? כולם אמרו, מה כתוב בגמרא? אמר רבן גמליאל, כך מקובלני מבית אבי אבא, אין חידושה של לבנה וכו'. כך קיבלנו מאב לבן, מבן לאב, עד משה רבנו. אנחנו היהודים, להבדיל מהמדענים, המדענים גונבים מאחד מהשני ולוקחים על זה קרדיט. אנחנו, אפילו שאנחנו חידשנו את זה לעולם, נותנים תמיד את הקרדיט להשם, כי כל זה בא מהתורה. מה אתה חושב שהחכמים היו יודעים את זה בלי השם? מי יכול לדעת את חידוש הלבנה בלי השם בדור שאפילו לא היה מחשב כיס? איך יחשבו? מה, יעמדו 1,000 שנה ויחשבו את כל התנועות של כל הגלקסיות? איך אפשר כזה דבר? רואים כאן שזה אינפורמציה אלוקית, הבנת? שמה בסוף, כן, שתי שאלות. תורה ומדע, הדיסק הכי טוב, אחרי זה תכלית החיים. הראשון? 4 שעות, סמינר שלם, תורה ומדע. שזה כל האינפורמציה שצריך, אם זה נכון או לא נכון. הוא מחולק לשלושה חלקים. חלק הראשון, ההבדל בין היהדות ל-80,000 דתות של בלוף, כולל אסלאם ונצרות. ואיך יודעים שהיה מעמד הר סיני ב1,000,000%? לא סיפורים, אמונה. איך יודעים ב1,000,000% שבאמת היה מעמד הר סיני וכל עם ישראל שמרו את השם מדבר עם משה? זה החלק הראשון. חלק השני זה כל ההוכחות המדעיות מהתורה שבעל פה, שיש עליה הרבה שמערערים. אני מאמין בתורה שבכתב, אבל לא מאמין בתורה שבעל פה. שם יש שעה ורבע הוכחה אחרי הוכחה שכל מה שכתוב בתלמוד, בגמרא, הכל התקבל מבורא עולם. אני מראה שם דברים שאף בן אדם לא יכול היה לדעת אותם, אלא אם כן הוא זה שברא את העולם. אין דרך אחרת. והחלק השלישי הוא מסביר מה תכלית החיים, וכל השאלות הנפוצות ששואלים כל החילונים, עניתי עליהם בחלק השלישי. למה הייתה שואה? למה צדיקים סובלים ורשעים לא? כל הסוד של הפרנסה, כל העולם הבא, גלגולי, הכל שם עניתי שם. בן אדם שהוא איש אמת ורואה את הסרט הזה תורה ומדע, אין שום סיכוי שהוא יישאר חילוני, אלא אם כן הוא כולו כזף, שקרן שמשקר את עצמו גם, אז זה כבר אין מה לעשות. אני שיטתי ודעתי שמי שראה את זה ולא חזר בתשובה, כנראה שגם כבר לא יחזור בתשובה. למה מאוד מאוד קשה להתעלם מהסרט הזה. תרגמו אותו ל9 שפות, 9 שפות, אפילו לטורקית, צרפתית, איטלקית,
ספרדית, רוסית, עברית, אנגלית, אפילו צ'כית וסינית. אתה מבין? מרוב שהוא סרט חזק, מאות גויים התגיירו, שבעה כמרים עזבו את הכנסייה מהסרט הזה. אתה מבין? זה סרט הכי טוב לדעתי שנעשה אי פעם בהיסטוריה להוכחות. לכן כל אדם צריך לקחת כמה שיותר מהסרט הזה ולהפיץ אותו לכל חילוני שהוא מכיר. שאלה שנייה. שאלה שנייה, כן. כן? בן אדם בלי תורה הוא כמו בעל חיים. אין לו דין, אין לו דיין, אין לו דרך, אין לו תכלית, אין לו כלום. אכול ושתו כי מחר נמות. לבעל חיים אפשר לתת עצות איך להצליח בחיים? בעל חיים הוא חי על פי אינסטינקטים. כל פעם שיש לו איזה תאווה הוא פועל. אוכל מתקיף, בחורה מתקיף. מעצבנים אותו מתקיף, כסף מתקיף. אחד כזה, האימפולסים שלו הם כולם עובדים כמו בעל חיים. עד שלא תוכיח לו א', שיש בורא לעולם, ב', שיש ספר תורה מלשון הוראה, עם דין ודיין ומערכת חוקים ושכר ועונש, אי אפשר יהיה להשפיע עליו. כל עצה שתיתן לו, זה כך אומרים, זה כמו איזה עצה של עיתונאי בעיתון. זה לא מעלה ולא מוריד. מחזיר אותך לדיסק, ודאי. תראה, תגיד לי, אתה שואל אותי כזו שאלה. אדם יש לו סרטן לא עלינו ומסרב לבוא לקבל טיפול. מה נעשה? מה נעשה? תגיד לי אתה. חוץ מלהתחנן אליו ולשחד אותו ולבקש ממנו ולהציע לו כסף אם הוא יבוא, מה עוד אפשר לעשות? אפשר לקשור אותו בכוח ולהביא אותו. איך אומרים? עם מכות. אין דרך אחרת. כן, אתה. יש מזלות לפי התורה, כתוב בגמרא. הגמרא אומרת, י' ב' מזלות בראתי ברקיע וכו', ועל כל מזל ומזל בראתי לו 30 חיל וכו'. מה רואים מכאן? רואים מכאן שיש מזלות, אבל הגמרא אומרת, ישראל מעל המזל. כיוון שהיהודי מבטל את המזל שהוא נולד בו, אין טעם להתעסק בזה בכלל. רק צריכים להיות צדיקים, יראת שמיים, זה מבטל את כל המזל. לכן מה יש לך להתעסק במזל אם אתה עוקף את זה בשנייה על ידי שתהיה שומר תורה ומצוות? חבל להתעסק בזה. חוץ מזה, דרך אגב, היום גם אין אף אדם מוסמך בעולם שיודע את הידע הזה של המזלות וההורוסקופ. פעם ידעו. היום החוכמה הזאת עבדה מן העולם. מה שאתה קורא בעיתונים זה הכל צ'יזבטים. כל המפות האסטרולוגיות האלה, הכל צ'יזבטים. אתה שומע? יש איזו גויה אחת שהכנו אותה לגיור, והיא הייתה בקשרי ידידות עם איזה יהודי אחד צדיק. באמת יהודי צדיק. רק מה, היהודי הזה מסכן, יש לו בעיה, מישהו תמתן לו את המוח על מפות אסטרולוגיות. יש לו מפות כאלה, כל יום לפני שהוא יוצא מהבית הוא בודק, יהיה, לא יהיה, כדאי, היום כדאי ללכת לעבודה, כדאי לקנות בית, לא. קיצור, מתקשרת אל היום אחד הגויה הזאת, אומרת, תשמע, הוא אמר לי שביום שקבעתם לי את הגיור, זה לא יום טוב לצאת מהבית, והגיור הזה לא יצליח. אמרתי לה, מה זה שטויות האלה? כן, הוא ראה במפות האסטרולוגיות. אמרתי לה, על אחת כמה וכמה תבואי ותראי שיצליח. היא באה, התגיירה, התחתנה עם בחור ישיבה, יש לה כבר ילדים, מאושרת, שמחה, הכי טוב שיכול היה להיות. הכל שטויות, אין מה להתעסק בשטויות האלה, אתה שם, כן. שני הליצנים של הנצרות, אתה באמת מאמין שיש אנשים מטומטמים שמאמינים להם? איך קורה, קודם כל יש יהודים שהם ערב רב. צאצאי הערב רב, התורה כבר הזהירה מהם, הזוהר שלפני ביאת משיח, האנשים האלה יעשו הרבה רע בעולם. יכול להיות שהם כאלה. אני הכרתי את האבא של אחד מהם בניו יורק. אמרו לי, זה אבא של אחד מהליצנים האלה. והוא אמר לי שהוא היה בילדותו דתי. לפעמים זה עשו לו משהו בילדותו, והוא פיתח שנאה לדת,
וזה הדרך שהוא מורד בדת. הבנתם? לכן, מה אנחנו רואים מפה? שלפעמים כל מה שבן אדם עושה נגד הדת, זה לא בגלל שהוא סובר שהדת לא אמת, אלא הוא רוצה להכיס את ההורים, את הרבנים, את הממסד, זה נגד השם בכוונה למרוד, או שהייתה לו איזה טראומה, אז הוא דווקא הולך נגד השם, מובן? לכן אין מה להתייחס אליהם. אני חושב שמי שראה את האימות שלי עם הכומר, לא יבזבז דקה עליהם, הם שקרנים מקצועיים, נוכלים, הם מסלפים הכל, כל מה שאנחנו אומרים הם מחליפים את המילים, הרב איתן בגדלי כבר ענה להם מספיק תשובות, תראה איזה שטויות הם עונים למה שהוא אומר, ממש בדיחה עלובה זאת. עוד שאלות, כן. אם יש לך רב שמה? אם זה מי שאני חושב שאתה מדבר עליו, אסור לשמוע אותו בשום פנים ואופן. מי ש... לא, לא צריכים לשמוע, אבל אני עונה לו תשובה אישית. מי שגדולי הדור אמרו עליו שאסור לשמוע אותו, גדולי הדור פסלו אותו, למרות שמכירים טוב טוב מי הוא מההתחלה ועד הסוף, חייבים לשמוע לחכמי הדור. ואם אנשים כמו חכם עובדיה ועוד גדולי הדור אחרים אמרו שאסור לשמוע, צריכים לשמוע בקולם. ועשית ככל אשר יורוך. אין דרשן שאין לו מחליף. תלמד. כל סוגי הדרשנים, יש לפחות שניים כאלה בעולם. אם זה דרשן חבדניק שאתה אוהב את השיטה, יש עוד כמה חבדניקים. אם זה ברסלב שאתה אוהב את השיטה, יש עוד כמה כאלה. אם זה אחד שהוא מדבר מוסר חזק, יש כמה כאלה. אם זה אדם שהוא איזה גאון שזוכר את כל דף ודף בגמרא, יש כמה כאלה. בכל תחום יש כמה כאלה. אם אחד נפסל, יש לך לבחור את אחד מהאחרים שנשארו, כן? היי, הרב עושה עלייה בארץ. לא בקרוב. לא. אוקיי, עוד שאלות, כן? למה יש עיכוב בכלל בשילוחים? התחלתי בדרשית דבריי להגיד שיש זעם גדול מידת הדין בשמיים בנושא הזה שנקרא זיווגים, שיש מאות אלפי יהודים, בחורים ובחורות בעולם שהם רווקים, שהם בגיל ה-30 המאוחרות או ה-40 המאוחרות, שלעולם לא התחתנו, וקשה מאוד, הם יוצאים לשילוחים, זיווגים, יסורי מוות, משברים, זה נראה שכבר זה עומד, בום, מתפוצץ. זה גזרה משמיים. אני, אם את שואלת אותי, צריכים לנחש למה השם עושה את זה, נכון? לדעתי זה בגלל שהעולם נהיה הפקרות, חוסר צניעות, קשרים אסורים באינטרנט, קשרים אסורים בפייסבוקים, חוסר צניעות של אנשים ושל הגברים, איבוד הערכים טוטלית, אנשים איבדו את הערכים, איבדו את הכל, והשם אומר, דחילק, מה הטעם להתחתן? מה אני אחבר אתכם במילא, זה רק יצר ועוגמת נפש, תאמין לי, אני מרחם עליך, תמות רווק. זו דעתי, לא חייבים להסכים איתי, זה לא כתוב באף ספר. ככה נראה לי שזו הסיבה, כי אחרת איזה סיבה? השם רוצה שיקימו בתים נאמנים. אני מדבר על דתיים שלא מצליחים, דתיים לא מצליחים להקים בית. אני יודע, על זה אני מדבר. עוד שאלו, אתה שם עם הזקן, כן? רגע. אתה אין לך זקן, הוא שיושב שם הוא זקן, יש לו, אתה רואה לידך, אתה אחריו בלי נדר. כן. שמה? אם פסולתו לא נמצא תפילין, עד הרבה עובדה בקרקע. או אם פסולת העניין, אין לו חיים בראשית של הציצית, אז גם לא נמצא תפילין, נכון? נכון. אם אדם ניסה לבצע מצווה והיה בבעיה טכנית, התפילין פסולות, הציצית פסולה, אין לו את המצווה, יש לו שכר השתדלות ויש לו את הניסיון הזה שהשם רואה שהוא באמת רצה לעשות את המצווה, אז הוא ניצל מן העונש. אבל את השכר על המצווה עצמה אין לו. נכון. עכשיו אישה
כן. עוד פעם, אתה מבין מה הבעיה? אישה שנתירו לה שתי אצבעות שהשיער ייראה, והיא הלכה על השתי אצבעות, ברור הרי שזה יגיע גם לשלוש וארבע. כל השתי אצבעות שהתירו, זה בגלל שהיא תכסה את כל הראש, וזה יברח לה אצבע או שתיים. אבל אם היא מלכתחילה פותחת שתיים, היא תגיע גם לארבע, ואז היא תיענש על זה. ודאי שהיא נענשת על זה. כל דבר נגד ההלכה נענשים על זה במוקדם ובמאוחר, אלא אם כן עשו תשובה קודם. ואם לצורך העניין של שמיים הולכת סתם, אני אומר אותה, עם חצאיות שהם... התקבל שכר על החצאיות. לא, אבל חצאית שלא צנועה. חצאית שהיא לא צנועה? לא, זה כזה יותר גרוע ממכנסיים, חצאית שהיא לא צנועה. חציות הצמודות הקצרות האלה הרבה יותר גרוע ממכנסיים. מה? היא חושבת שהיא עושה את זה לשם שמיים? יש הרבה רוצחים שחושבים שעשו דברים לשם שמיים. שום דבר לא עולה לה. כלום, זה כמו ללבוש מכנסיים. זה מחטיאת הרבים, מה עולה לה? כן, בבקשה. אל תפחד, אני לא הורג. שאל. כן. זה שהרגו 6 מיליון, קודם כל הרגו 50 מיליון, לא 6 מיליון. 6 מיליון יחסו אותם להיות יהודים. אז עכשיו, בגלל שהרגו כל כך הרבה אנשים, זה ראיה שאין אלוקים? אדרבה, בתורה בפרשת וילך, מתואר שיום אחד תהיה שואה בעם ישראל. ושם המילה השואה מוצפנת בדילוג שווה. השואה. בקטע שהשם אמר למשה שיום אחד יהיה שואה. והקדוש ברוך הוא אמר שהוא יסתיר את פניו לגמרי. אסתר אסתיר פניי מהם. אני אשים אותם ביד של הגויים האכזריים, שיחלו אותם, ואני לא אהיה שם. זה כתוב בתורה. אדרבה, אני אומר לך, השואה זה אחת הראיות הכי חזקות שיש אלוקים. ושהתורה היא אמת. למה? כי התורה אמרה שתהיה שואה, וגם התורה אמרה למה תהיה שואה. ובמקום שהתורה דיברה על שואה, יש צופן, צופן, היי, 50 אותיות, שין, סליחה, 49 אותיות, שין, 49 אותיות, וו, 49 אותיות, א', 49 אותיות, היי, השואה, מוצפן בתוך הטקסט. מה אתה רוצה יותר מזה? זה אחד ההוכחות החזקות ביותר, כן? לא אני אמרתי, התורה אומרת. כתוב בתורה, העונש יותר חמור. אבל אנחנו לא יודעים מה העונש של העבירה. בטח שיודעים. יש עבירות ומצוות שלא יודעים את שכרם או את עונשם. אבל יש מצוות שמתן שכרם בצדדם. או העונש שלהם בצדדם. אם כתוב מחלל שבת מות יומת ונכרתה הנפש האי מישראל. אז יודעים שצריכים להוציא אותו להורג בסקילה או לא יודעים. זה כתוב בתורה. וככה עשו, בבית דין, בסנדרין. איך הם ידעו? כי זה כתוב בתורה, 12 פעמים. אבל להרוג זה לא יעין, אבל להרוג שבת זה לא... הסיבה לזה היא אחרת. יש לי הרצאה שנקראת 3 סוגי קדושה. קדושת השבת, קדושת החיים וקדושת ארץ ישראל. תקשיב לה ותבין למה חילול שבת זה הרבה יותר גרוע מרצח, אף על פי שזה לא יערק ולא יעבור. זה לא אני אומר, זה חזר לעשו חשבונות, מקסימום זה עד שנת 6,000. אבל לפי החשבונות בחזר, זה יהיה 200 שנה קודם, דהיינו עוד 23 שנה. אבל אי אפשר לגעת בזמן. אי אפשר לגעת מה? תראה, כל הסימנים שהגמרא נתנה כבר קרו. כל הסימנים. עכשיו, כל יום זה יכול להיות. הערבים משתלטים בעולם, תראה, דאעש, כל פינה, משתלטים על ערים. כל העולם רועש וגועש, 70 אומות התכנסו לפני כמה ימים בצרפת, כמו שהגמרא אומרת, כבשה אחת בין 70 זאבים, 70, לא 69, לא 71, 70 אומות התכנסו איך לחסל את היהודים, איך לקחת להם את ירושלים, הכל לפי התוכנית. זה עוד כמה שנים, זהו. אנחנו צריכים להחזיר כמה שיותר אנשים בתשובה. כמה שיותר אנשים בתשובה, אנחנו צריכים להחזיר. מובן? כי אוטוטו נשמע כבר את הסירנה,
וכבר יהיה מאוחר מדי. כן, אתה שם. כן, מותר ולא מומלץ. הוא שואל אם מותר להלוות בריבית למחלל שבת בפרסיה. בהלכות ריבית בילקוט יוסף, כתוב שמי שמחלל שבת בפרסיה מותר להלוות לו בריבית, כיוון שהוא נחשב לגוי. ככה זה ההלכה. מה תעשה אם הוא יחזור בתשובה בזמן ההלוואה? אתה תקוע איתו, אתה לא יכול לקחת לו ריבית עד סוף ההלוואה. לכן לא כדאי. אם עשית, ניצלת מן העונש בגלל שהוא מחלל שבת, וכתוב בתורה לגוי תשיך. שאלה אחרונה להיום. אורה. אוקיי, סליחה. שאלה לפני האחרונה. אתה תהיה האחרון, בסדר. מה? מחלל שבת בפרסיה, נוסע במכונית, הולך ברחוב, מדבר בטלפון, מעשן סיגריה, הטלוויזיה שלו פול ווליום, החלון פתוח, כל השכונה שומעים. זה מחלל שבת בפרסיה, זה לא אחד שמכנס לארון מעשן סיגריה. מספיק שהוא עושה בפומבי, זה בפרסיה. אתה, בבקשה. כן. כן. כל מה שהנוצרים המיסיונרים אומרים, הכל שקרים והוצאת דברים מהקשרם. בדקתי את זה אחד אחד. יש להם אולי 50 טענות בערך, כולם שקרים. הם לוקחים משפט מהתורה וישר הם קובעים שזה ישו, אף על פי שזה היה 600 שנה לפני שבכלל הוא נולד. הם אומרים שמדובר עליו, כל מיני סיפורי סבתא. מי שיראה את האימות שלי עם הכומר, אין שום סיכוי שהוא יבזבז דקה על הדת הכי מטופשת שהייתה בהיסטוריה, שנקראת נצרות. אין דת יותר מטומטמת מנצרות. אין, זה שיא הטמטום. מי שהולך אחרי הדת הזאת, צריכים לבדוק אותו אם בכלל הוא נורמלי, יכול להיות שהוא צריך אשפוז. יש שם דברים שמי שקורא אותם, הוא לא יודע אם לצחוק או לבכות מרוב שהם מטופשים. דברים נוראים שם. למשל, אתן לך דוגמה אחת. הם אומרים שיושקלה זה son of God. הוא כמו אלוקים. הוא יכול להציל את העולם, והוא יהיה המשיח וכו'. אחר כך הם מספרים שהוא היה רעב, והוא הלך עם התלמיד שלו וחיפשו מה לאכול. והם ראו עץ מרחוק. והם חמרו, יופי, אולי יש שם תאנים על העץ. עלו על ההר, הגיעו אל העץ, ראו שאין בעץ תאנים, כי זה לא היה עונה של התאנים. אז הוא בעט בעץ וקילל את העץ. יהי רצון שמעולם לא תיתן יותר פירות. ראית כזה טמטום בחיים שלך? מישהו אלוקים, הוא צריך לעלות עד להר לראות אם יש תאנים על העץ, אני שואל אותך. אוי לנו מאלוקים טיפש כזה מטופש מוגבל. אוי לנו, עכשיו צריכים למחוא כפיים. אוי לנו. ומטומטם כזה שיאמין. אלוקים צריך לעלות על ההר לראות שיש שם תאנים, אלוקים צריך לאכול, אלוקים לא יודע אם שעכשיו זה לא העונה של התאנים, זה אני ואתה יודעים, איזה מין אלוקים זה? הבנת? חבל לבזבז על הטיפשים האלה דקה, עזוב אותנו מהשקיעות האלה. את בבקשה, כן. מבקש אישור מהגנרלית, ואז אני אעלה לך. למה אני לא חוזר ארצה? מי ידבר בכל העולם? כאן ברוך הרים יש הרבה דרשנים. ארץ ישראל התברכה בדרשנים טובים. מי ידבר בעולם? תגידי את. רוב הדרשנים היום בעולם הם מאוד רכים. פוצי פוצי, כולם צדיקים, אין מה לדאוג. דרכי הדרכי נועם, אין אחד שמדבר חזק. בכל אמריקה, אין אחד. למה חזק ולא חזק? הבנתי. כן, חמודי, בוא. רב, בן אדם שהוא
מגיל בר מצווה מקבלים עונש על העבירות, רק מה, מגיל 20 זה כבר חמור, יותר חמור. אבל אתה בעזרת השם לא תעשה שום עבירה מבר מצווה והלאה. אל תסמוך על גיל 20. כן, את. לא, אני לא רוצה לבזבז את הזמן על הדת המטופשת הזאת, חבל על הזמן, לא. הזמן יקר, מה אתה רוצה? אנחנו רוצים שנבזבז אותו על הליצנים האלה? נו. טוב, קודם כל אני יכול לנחם את הבנות הרווקות שעוד לא זכו להקים בית, שלאישה אין באמת חיוב להתחתן ואין לה חיוב שיהיה לילדים. רגע, סבלנות, עוד לא סיימתי. אז קודם כל היא לא חוטאת, זה דבר ראשון. גבר הוא צריך, חייב להתחתן, כי הוא חייב להביא לפחות בן ובת, יש לו חיוב. אישה לא חייבת. אז אם חס ושלום היא לא זכתה להקים בית, זה פחות חמור מגבר. אבל זה לא אומר שאישה לא צריכה גבר ולא צריכה מישהו שיהיה לה וילדים. זה צורך נפשי. רגע, זה צורך נפשי. ובלי נשים אף גבר לא יכול לעשות את המצווה, אז היא יכשר מצווה, כן? לכן שימי לב טוב, הנשים האלה שחזרו בתשובה ועדיין לא זכו לי להתחתן, קודם כל אני במקומם יום ולילה מתפלל בדמעות, לא סתם תפילה, תפילה בדמעות. תפילה בדמעות אחת זה כמו אלף בלי דמעות. פשוט לבכות ולהראות להשם שהיא מוסרת נפש כדי להתחתן ולהקים בית חרדי בישראל. ויהיה לה ישועות בעזרת השם. ואם לא, אז יש חשבונות שמיים. לפעמים משלמים לה על גלגולים שעברו, על כל מיני עבירות שהיא עשתה בנערות. השם יודע מה הוא עושה. אנחנו תפקידנו להשתדל לעשות תשובה, להתפלל מעומק הלב ולקוות לטוב. מה יהיה זה כבר לא בידינו. צריך להתחזק מאוד בצניעות, באמונה. יש לי הרצאות חזקות על אמונה בהשם וביטחון בהשם. יש עוד דרשנים טובים מאוד שמדברים הרבה על אמונה. הרב אמרמי, למשל, יש לו סדרות שלמות על אמונה וביטחון, מבוסס על חובות הלבבות. יש לו המון דרשות על אמונה. זה מחזק מאוד את הבן אדם. כל פעם האמונה הרי נופלת. אז זה טוב לשמוע דברים על אמונה, אמונה, ביטחון. קודם כל זה מוריד את הדיכאון ואת העצבות. דבר שני, זה מצליח להוציא את הבן אדם מן הבדידות, כי הוא מרגיש קרוב להשם. דבר שלישי, בן אדם מבין שגם מה שקורה לו כרגע והוא רווק, גם זה לטובתו. נכון שזה קשה להבין, אבל זה 100% לטובתו. הדברים שעשה בעבר, הוא משלם עכשיו, כי עדיף לשלם עכשיו מאשר בעולם הבא. מובן? לכן, בסיכומו של דבר, מה שקורה זה לטובה. רק מה, אנחנו מתפללים. כל אדם רוצה להתחתן, הוא חושב שזה טוב לו. יש כאלה שזה לא טוב להם. השם יודע, אז הוא מציל אותם. אנחנו לא יודעים, אז אנחנו מתפללים. והשם יעשה את שלו. ממש שאלה אחרונה להיום, אבל היא חייבת להיות שאלה טובה. הרב יגאל כהן, מה איתו? הוא חזק מאוד. אתמול היה לנו ערב משותף פה בבני ברק אצלו ביביע עומר. יש לנו סמינר ביחד מחר בנתניה עד מוצאי שבת. הוא גם כן מדבר הרבה על אמונה, אהבת השם, ביטחון. הרב יגאל כהן הוא מצוין. יש הרבה רבנים טובים. הרב זמיר כהן, עכשיו יש את הרב שאולוב, הרב בגדדי, יש הרבה רבנים טובים, ברוך השם, ועוד הרבה שלא הזכרתי, שהם מחזקים באמונה. כדאי מאוד לשמוע אותם ולהתקרב להשם. שאלה אחרונה להיום, בבקשה. כן. ראיתי המון סרטונים על זה, ושאלתי כל מיני אנשים, כן. מבטים שאמרו לי מפורש שמאכילים, כן. איך זה גוני שגדולי התורה שלנו מביאים את זה כך היד חופשית ולא עושים את זה כלום? אני אגיד לך מה, תראה, אני לא חי... להבין שבאמת... אני לא חי בארץ, ואני לא מכיר פה את הכשרויות, ואני לא מכיר שמות, ואני לא יודע באמת מה הולך שם. זה באמת, באמת ובתמים, אני ממש לא יודע. לכן, לענות לך משהו שאני לא יודע, אני לא יכול. אבל אני אגיד לך מה הכלל. הכלל הוא, עשה לך רב וצא מהספק. רגע, כל אדם חייב שיהיה לו רב. כמו שאדם צריך רופא, אם יקרה משהו, צריך רופא.
אדם צריך רב, והוא צריך רב ירא שמיים, לא רב מודרני מקולקל מהאוניברסיטה. רב אמיתי, ירא שמיים, מקושר לגמרא, יושב בכולל, לומד, יודע תורה, יש לו מתנהג טוב, הוא צנוע, הוא ישר, הוא לא רודף בצע, לא רודף ממון. אם יש לך כזה רב, ואתה שואל אותו איפה מותר לקנות בשר, איפה מותר לקנות דגים, איפה מותר לקנות עוף, או איפה כבוד הרב קונה, והוא אומר לך מקום פלוני זה טוב, מקום אלמוני זה לא טוב, אתה חייב לשמוע בקולו. אם תגיע לשמיים והתברר שמה שהוא אמר לך לא היה נכון, אתה פטור לחלוטין. אנוס רחמנה פטרה, השם יודע שבחור כמוך בן 19-20 הוא לא יודע עדיין את כל הלכות כשרות, שחיטה, צומת הגידים, מליחה, כל הדברים האלה שקשורים לכשרויות. אתה לא יודע לדעת בעצמך איפה לקנות, איפה לא. אז אתה בא לתלמיד חכם שכן יודע, והוא אדם שמוחזק לירא שמיים, ואתה שואל אותו, או אחד מגדולי הדור שהמליץ על מקום, אתה פטור. זה כמו ששאלת דיינים מה לעשות בבית דין, ואמרו לך מה לעשות, מפה והלאה אתה פטור. צריכים גם להתפלל להשם שלא יבוא מכשול לפינו. כתוב עד שאדם מתפלל על, על איך כתוב שמה? מה שיוצא מפיו יתפלל על מה שנכנס גם לפיו. מה הפירוש? שלא יוכל נבלות וטרפות. אז גם על זה צריכים להתפלל. צריכים להתפלל, ריבונו של עולם, תעשה טובה שאני לא אקשל בטרפות, לא בנבלות, לא בדברים של ספקות. תציל אותי מלאכול מאכלי אסורות. זהו. גם אם אני יודע שמראש... אין יותר שאלות, הוא אמרנו שהוא האחרון. גם אם אני יודע שמראש, זה מראש, אני מושל לי זה, אז אני... אתה נקי, אמרתי לך, אם אדם מוחזק לירא שמיים, אמר לך... אתה לא יודע, הוא יודע יותר טוב ממך. הרופא אומר לך צריך ניתוח ו... הוא לא יודע בכלל, זה העניין. אתה צריך רב דחוף. תודה רבה, לילה טוב, כל טוב.